המשיח של ספר הזוהר יושב בהיכל קן ציפור ומחכה לקריאה מאלוהים, לקום ולצאת ולנקום את נקמתם של היהודים. העולם נברא מתוך כוונות טובות, אבל כוחות הרע נלחמים בכוחות הטוב מראשית הבריאה. נהר של אור יוצא כל לילה מגן עדן ומאיר את כל העולמות כולם. עברית היא לא שפה רגילה, היא שפה אלוהית, היא שפה אינסופית, היא שפה מקודשת. יש הבדלים גדולים בין הנצחי לאנושי. הנצחי הוא אינסופי ומקודש ובעל כוחות אינסופיים, האנושי מאוד מוגבל. יש רק דבר אחד משותף לבורא ולנבראים, רק אחד, וזו השפה. לכן השפה מקודשת. ייחוד של ספר הזוהר, וזה החידוש הגדול שלו, שלאדם יש השפעה עצומה על המאבק הקוסמי בעולמות העליונים. אז ביקשתם, ולכן פרופסור רחל אליאור הנהדרת חזרה לפרק נוסף בפודקאסט. מה שלומך? טוב מאוד, תודה. ממש קיבלנו, אחרי הפרק הקודם, שהגיע להמון קהל, קיבלנו לא מעט בקשות שתגיעי לסבב נוסף, ושאלנו על מה לדבר. החלטנו ביחד שנתייעץ עם הקהל, עם הצופים עצמם, כן. ובאמת הדבר העיקרי שעלה הוא שלא נכנסנו מספיק לעומק של ספר הזוהר בפעם הקודמת. נגענו בו ממש בנגיעה קטנה. והייתי שמח שנתחיל מזה. אז מהו ספר הזוהר? כדי להבין מהו ספר הזוהר, צריך לשאול קודם כל לאיזה ספרייה הוא שייך, מתי הוא התחבר, על יד איזה ספר אחר היית מניח אותו, מה ההקשר ההיסטורי שלו, משום שבראש ובראשונה ספר הזוהר הוא לא ספר, הוא ספרייה. אין רק כרך אחד של הזוהר, יש כמה וכמה כרכים, ובכל אחד מכרכי הזוהר יש חלקים שונים, יש מסורות שונות. הדעות חלוקות מראשית חקר הזוהר במאה ה-19, מי המחבר, מתי התחבר, מדוע התחבר, אולי בגלל זה הוא כל כך מעניין. כאשר לוקחים את הספר עצמו ליד, בלי מבואות ובלי הקדמות, רואים שהדובר הראשי הוא רבי שמעון בר יוחאי. קוראים תמימים האמינו שמחבר הספר הוא רבי שמעון בר יוחאי. להנחה הזו יש רק בעיה אחת. רבי שמעון בן יוחאי היה תנא מבחירי התנאים, בדור השני, בדור התנאים השני, במאה השנייה, במרד בר כוכבא, אילו הוא היה מחבר, הדעת נותנת שהוא היה מדבר בלשון המשנה או בלשון התנאים, ושלא היו בדבריו מילים וביטויים מעברית של ימי הביניים. עכשיו, כאשר הקורא הביקורתי קורא את ספר הזוהר, הוא שם לב שיש הרבה מילים שלא היו בזמן המשנה, ועל הרבה מאוד מילים אנחנו יכולים להגיד בדיוק מתי הם התחברו, מתי פעם ראשונה הם הגיעו לשפה העברית, או היכן הם מתועדות בפעם הראשונה. לפי המבחן המילולי הפשוט, ספר הזוהר לא התחבר בידי רבי שמעון בר יוחאי, למרות שהמסורת מייחסת לו אותו. אם כך, בידי מי הוא כן התחבר, גם על זה חלוקות הדעות. פרופסור גרשום שלום חשב שמחבר הזוהר הוא משה דה ליאון. פרופסור יהודה ליבס חושב שמשה דה ליאון היה חלק מחבורה של תלמידים, מורים ותלמידים, שקראו ביחד ולמדו ביחד וחיברו ביחד את ספר הזוהר בחבורה. יש משהו מאוד יפה בהסבר הזה, כי ספר הזוהר הוא מקהלה, הוא לא סולו, זאת אומרת, זה לא כל אחד נשמע בו, אלא יש בו קולות רבים. והרעיון של פרופסור ליבס, שהוא בכיר חוקרי הזוהר בדורנו, שהספר הוא חיבור של חבורה שמחברת בין השמיים והארץ, והחיבור הוא במחשבה, בדיבור, בחלום, בהקיץ, והתלמידה של פרופסור ליבס, פרופסור מלילה אשד הלנר, כתבה ספר נהדר ונהר יוצא מעדן, שמבאר בצורה יוצאת מהכלל את הקישור בין הזוהר ובין החבורה ובין לשון הזוהר. אבל נסכם ונאמר שהדעות חלוקות. יש מי שחושב בעולם המסורתי שהזוהר התחבר בידי התנא רבי שמעון בר יוחאי, יש מי שחושב שהזוהר התחבר בימי הביניים, בערך בסביבות המאה ה-13,
ויש מי שחושב שהזוהר התחבר בחבורה ולא בידי מחבר אחד. אני לא פוסקת. מחקר הזוהר הוא לא התחום המרכזי שלי, יש חוקרים בכירים ממני שעסקו בזה בהרחבה, פרופסור תשבי עליו השלום, פרופסור גרשום שלום, זיכרונו לברכה, ייבדלו לחיים ארוכים, פרופסור ליבס, פרופסור אידל, פרופסור אליוד וולפסון, פרופסור מלילה אשד הלנר, ועוד רבים וטובים. הדעות חלוקות, וכל קורא יכול לקחת את הזוהר שהתחבר בלשון הארמית, ולקרוא כמה עמודים עם תרגום עברי, ולראות לאן דעתו נוטה. האם זה חיבור עתיק מתקופת המשנה, או האם זה חיבור מימי הביניים, שגם זה עתיק למדי, אנחנו מדברים על כמעט 1000 שנה. הדבר המעניין הוא איך הזוהר קורא לעצמו. הזוהר קורא לעצמו דברים חדשים עתיקים, וזה דבר נפלא, זה שם נהדר. הוא מרמז לנו משהו מאוד חכם. הוא אומר, מה שאני כותב, גם אם הוא נראה חדש, למעשה הוא דבר עתיק שחידשתי. כדי להבין את המשמעות של הטענה הזו, אנחנו צריכים להשתמש בדימוי של שתי וערב. שתי מלשון תשתית. אתה יודע, כשהורגים שטיח, אתה מותח את חוטי השתי על השטיח, וכאשר הם על השתי, סליחה, אתה מותח את חוטי השתי על המסגרת של הנול או המסכת, קושר אותם היטב, ולא מוסיף לחוטי השתי, אלא מוסיף חוטי ערב. זה חוטי השתי אלה החוטים המאונחים, וחוטי הערב זה החוטים המאוזנים, ושוזרים את חוטי הערב בין חוטי השתי. זה מה שספר הזוהר אומר, זה מה שהוא עושה. הוא לוקח את חוטי השתי של העולם המקראי ושל העולם המשנאי, והוא מוסיף עליהם חוטי ערב חדשים לגמרי, של דברים חדשים שמעניינים אותו, שלא עניינו את המשנה, ולא עניינו את התורה, ולא עניינו את הנביאים. משום שכל דור ניצב בפני אתגרים חדשים. השאלות שעניינו את ספר הזוהר, אם נקבל את ההנחה שהוא התחבר בערך בסוף המאה ה-13, בראשית המאה ה-14, השאלות שעניינו אותו היו קשורות במישרין לתקופה ההיסטורית שהוא התחבר בה, שהיא אחרי מסעי הצלב. מסעי הצלב התרחשו בין 1096 ל-1296. 200 שנים קשות מנשוא, 1096 עד 1296, קוראים לזה גזרות תתנו. תתנו זה 1096. העם היהודי נרדף על לא עוול בכפו בידי הצלבנים שיצאו לשחרר את ירושלים המוסלמית עבור ירושלים הנוצרית. המוסלמים כבשו את ירושלים מהמאה השביעית לספירה, והכנסייה הנוצרית ראתה את ירושלים כשייכת לה. המאבק בין האסלאם והנצרות הוא עתיק. בדרך, הצלבנים, בדרכם לשחרר את ירושלים המוסלמית ולהעביר אותה לידי ההנהגה הנוצרית, הם התנקמו ביהודים שלא עשו להם שום דבר, על לא עוול בכפם. הם התנפלו על יהודים שישבו בערי הריינוס, בוורמייזה, במגנצה, בשפיירה, רצחו אותם, גרמו להורים היהודים לרצוח את הילדים שלהם, דבר שלא היה לו תקדים. משום וההורים היהודים הרגו את הילדים שלהם בצורה שוברת לבבות, מחרידה, שמתועדת בהרחבה גם בעולם היהודי וגם בעולם הנוצרי. משום שהם לא רצו שהם יפלו בידי הכנסייה שרצתה לנצר את המבוגרים ואת הילדים בעל כורחם. כי במיתוס הנוצרי, יהושע בן מרים יחזור רק שכל היהודים יכירו באמת של הברית החדשה. היהודים לא כולם היו מאוד דתיים ולא כולם היו מאוד דבקים במצוות, אבל כל היהודים כולם אמרו, אנחנו דבקים בקהילת הזיכרון שלנו. אנחנו יהודים ולא נוצרים, אנחנו חוגגים את פסח ולא את הפסחה, את ראש השנה ולא את לידת הבתולה. אנחנו שייכים לעם היהודי. הנוצרים שרוצים לנצר אותנו כדי לקרב את ביאת המשיח שלהם, לא יצליחו, אנחנו לא ניתן להם. זה היה חלק ממאבק בין דתי קשה, ובמקומות רבים, היהודים שאולצו להתנצר, העדיפו להרוג את עצמם על קידוש השם, ולהרוג את הילדים שלהם, כדי שלא יפלו בידי הכנסייה. מקודם כשאמרת את זה, זה היה מקרה כזה, או מקרה, אני הבנתי משהו אחר טיפה, שהוא כאילו בכפייה כזה, כמו האסלאם? לא, לא, לא. התכוונת למקרה כזה, שעל מנת, על קידוש השם, למעשה. על קידוש השם, כלומר, כן. הנוצרי, אני אסביר שוב, כדי שזה יהיה ברור. הנוצרים
הצלבנים רצו להכריח את היהודים להתנצר, כי במיתוס הנוצרי, יהושע בן מרים יבוא רק כשהיהודים יכירו באמת של הברית החדשה, שהיא לגביהם תורת אמת. היהודים אמרו, הברית החדשה היא לא הסיפור שלנו, אנחנו לא מכירים באל בשר ודם, אנחנו לא מכירים בלידת בתולים, אנחנו לא מכירים בתחייה אחרי 3 ימים. זה לא הסיפור שלנו, אנחנו לא מאמינים בזה, אנחנו מאמינים בתורה שלנו. הנוצרים אמרו להם, יש לכם אחת משתי ברירות, או להתנצר או למות, אז הם העדיפו למות על קידוש השם, כלומר להרוג את עצמם ואת ילדיהם, וזה מתואר במפורט בספרים רבים, אני אזכיר רק את האחרון, את ספרו של חברי ישראל יעקב, פרופסור ישראל יעקב יובל, 2 גויים בבטנך, שמתאר היטב את הרקע ההיסטורי והדתי והטרגי והתיאולוגי למאורעות קידוש השם האלה. עכשיו, הדברים האלה קרו בגרמניה, בצרפת, משני הצדדים של עמק הריינוס, במקום שיהודים עסקו במתן הלוואות לקורמים מגדלי יין, היהודים חיו שם שנים רבות, והם היו חלק מהתרבות הסובבת, אבל הם שמרו על הצביון הדתי שלהם. קהילות, וורמייזה, שפיירה, מגנצה, שטרסבורג ועוד ועוד, נהרגו או נרצחו בצורה מחרידה. הקהילה היחידה, יהודית הגדולה, שלא נהרגה או נרצחה, הייתה קהילת יהודי ספרד, וזאת מהסיבה הפשוטה שספרד הקתולית, אז קסטיליה ונברה, לא קראו לזה הספרד, אלא נאמר, קסטיליה ונברה וארגון, ספרד הקתולית, נלחמו במוסלמים באנדלוסיה, שזה החלק הדרומי של ספרד. היות וספרד הנוצרית נלחמה בספרד המוסלמית, האפיפיור לא דרש מהם לצאת למסעי הצלב כדי לשחרר את ירושלים, הם היו עסוקים במלחמת קודש על פי דרכם. יהודי ספרד לא נפגעו ממסעי הצלב, אבל הם מאוד נפגעו מהאסון שקרה לאחיהם כל בית ישראל בצרפת וגרמניה ובאזורים הסמוכים. והם היו אלה שרצו לתת פשר חדש לטרגדיה הנוראה של בני דורם. המיסטיקה היהודית בדרך כלל מתאפיינת בזה, והזוהר הוא חלק מהספרות המיסטית, מיד נדבר על מיסטיקה. המיסטיקה היהודית מתאפיינת בזה שהיא רוצה לתת פשר למציאות מחרידה שאין לה פשר. הם כולם יודעים את הפרטים ההיסטוריים והכלכליים והפוליטיים וכל הדברים האלה, אבל זה לא מספיק. הם רוצים לבאר את הטרגדיה מנקודת מבט של היסטוריה יהודית, היסטוריה דתית. מה אלוהים מתכוון בזה שהוא הרשה שקהילות שלמות תיכחדנה? הם יצרו מיתוס חדש, אבל לפני שניכנס למיתוס, אולי נסביר בצורה יותר כללית מהי מיסטיקה. לפני זה יש לי עוד מלא שאלות על... בבקשה, עוד לא גמרנו עם הזוהר, אני רק רוצה להסביר את ההקשר. אני, כמובן שאני אשמח שנגיע גם למיסטיקה, יש לי גם דברים שאת אמרת שאני אשמח להבהרה שלהם. בבקשה. ואז זה בעצם מוביל אותנו אולי לדבר שהכי בוער בכל מה שאנחנו מדברים עליו, שזה מה קורה בתוך הספר עצמו. אבל... אז אם אני מבין אותך נכון, הקהילה בספרד היא הקהילה שלטענתך כתבה את הספר. כן, כמובן, לא כל הקהילה, אלא יחידים מהקהילה שעוסקים בספרות. זה בא משם, והאקלים הרוחני של אותה תקופה, הוא שקוראים המון טרגדיות במרחב מסביבם של היהודים, וזה מביא אותם לכתוב את הספר. זה מביא אותם לחפש פשר, מביא אותם לחפש משמעות לטרגדיה, כי היהודים תמיד לא הסתפקו בידיעת הפרטים הפוליטיים, הם ידעו היטב את הפרטים הפוליטיים של זמנם. הם לא הסתפקו בפרטים הכלכליים, הם לא הסתפקו במידע על מה רצה האפיפיור ומה רצתה המלוכה, הם ידעו את כל זה, אבל זה היה חסר משמעות. בעיניהם להיסטוריה היה פשר רק כהיסטוריה סקרה, היסטוריה קדושה, שהיא חלק מהמסר האלוהי של חטא ועונש, גלות וגאולה, גאולה, ישועה, תקווה, כלומר ההיסטוריה היהודית מראשיתה, יש לה תבנית אלוהית, יש סדר, יש משמעות, דברים אינם קורים באקראי, ולכל דבר יש חלק. אז הספר עצמו בעצם נכתב במין משימה כזאת, מצידם להסביר לדור הנוכחי מה קורה. בדיוק. עכשיו, אבל ההסבר הוא לא ביחס למה שמתרחש בארץ, וזה הגדולה של ספר הזוהר, הוא מעתיק, מזיז את כל הסצנה לשמיים. כלומר, מה אומר ספר הזוהר? זה לא הנוצרים נלחמים במוסלמים והיהודים נהרגים. לא, זה לא הנקודה המעניינת, את זה כולם יודעים. האמת היא כזו, העולם
נברא מתוך כוונות טובות. אלוהים רצה שהכל ויהי טוב, ויהי בוקר, ויהי ערב, ויהי בוקר, וירא כי טוב. אבל כוחות הרע נלחמים בכוחות הטוב מראשית הבריאה. התחולל איזשהו משבר, אפשר לקרוא לו שבירת כלים, אפשר לקרוא לו קריסה, אפשר לקרוא לו נפילה, אפשר לקרוא לו השתלטות של כוחות הרע על כוחות הטוב, אפשר לקרוא לזה מאבק נצחי בין כוחות המוות בכוחות החיים, בין הסטרא אחרא לסטרא דקדושא. זה המסר של ספר הזוהר. העולם מחולק למאבק אינסופי בין טוב לרע. הטוב מבחינת ספר הזוהר זה כל דבר שקשור בחיים, בפריון, בשגשוג, בברכה, כמו בספר דברים, הברכה והכללה. אלא שיד הרע מנצחת. הם לוקחים את הפסוק כי יד על כס יה. יש פסוק שיש בו הרבה מילים של שתי אותיות. כי יד על כס, כמו כיסא, כס יה. כל המילים האלה הם של שתי אותיות. מה זה כי יד על כס יה? יד הרוע, יד המוות, יד הסטרא אחרא, אוחזת בכיסא הכבוד, ומנסה להפיל אותו. כלומר, הם מעבירים את הטרגדיה הארצית למאבק קוסמי, בין השמיים והארץ. אבל הייחוד של ספר הזוהר, וזה החידוש הגדול שלו, שלאדם יש השפעה עצומה על המאבק הקוסמי בעולמות העליונים. ככל שהאדם מדקדק במצוות ומעניק משמעות למצוות, שהמשמעות שלהם היא למען ייחוד קודשא בריך הוא ושכינתי, כדי לייחד את הקדוש ברוך הוא והשכינה, אז הוא מחזק את כוחות הטוב. מה זה הקדוש ברוך הוא והשכינה? הזוהר עשה דבר לא היו רבים שהקדימו אותו, הוא העניש באלף, מלשון אנוש, האנשה. הוא העניש את העולם האלוהי ותיאר אותו בדמות זכר ונקבה, דבר שלא עשו יהודים קודם לכן, אבל זה לא זכר ונקבה בשר ודם, זה היסוד הזכרי והיסוד הנקבי. ליסוד הזכרי קוראים הקדוש ברוך הוא, או ספירת יסוד, או ספירת תפארת. ליסוד הנקבי קוראים שכינה, או ספירת מלכות, או ספירת בינה. כלומר, הזוהר מתאר את עולם הספירות, והוא מחלק אותם ליסוד זכרי ויסוד נקבי. האלוהות מחולקת ליסוד זכרי וליסוד נקבי. כל דבר, הם אומרים, בכל דבר יש יסוד זכרי ונקבי, כי אין ברכה אלא בזיווג שבין הזכרי לנקבי. זה עיקרון מופשט, כן? מדהים. אני, בשביל להבין עוד יותר, כן. אז מה שאת אומרת, זה בעצם הרעיון הזה של דואליות. איחוד בין שני יסודות שונים. כן. ובעצם זה רעיונות שאולי אני אפילו אזרוק את זה שזה מגיע גם אולי מהמזרח, מרעיונות קדומים וזה? לא, בכלל לא. אני לא מאמינה בהשפעות בין דתיות. וואלה. אני לא מאמינה בהשפעות. תראה, אני גרתי שנים רבות בירושלים, במרחק של 30-40 מטר מקהילה מוסלמית ענקית. שום דבר בחיי הקהילה המוסלמית לא השפיע על היותי כיהודייה מבחינה דתית תרבותית. כמובן, ליחסים בין יהודים לערבים יש משמעויות רבות, חברתיות ותרבותיות ולשוניות, אבל לא מבחינה דתית. זאת אומרת, הדת היהודית שאני אחת מחבריה וחברותיה, כמו כל בני ישראל שחיים כאן היום, איננה מושפעת מדת האסלאם, למרות שאנחנו גרים בסמיכות יתרה. כן. אבל אני לא חושבת שיהודים בספרד, או יהודים בצרפת, או יהודים באיטליה, הושפעו מהדת הנוצרית, או ודאי, קל וחומר, מדתות המזרח הרחוקות מהם. אני אינני מאמינה בזה. אני לא חושבת שיש כאן בסיס לטענה. אז אם נלך עם זה, נאמין לך שזה כנראה לא קרה ככה, והם גילו את זה באיזשהו אופן כזה חלוצי מעצמם. אז א', למה הם גילו את זה? איך הם גילו את זה? למה? ומה זה יצר בהשפעה? מה ההשפעה של זה? אוקיי, אז החוויה העיקרית של הדור הייתה כיליון. זה דומה באמת לשואה. זו הייתה חוויה נוראה של חורבן וכיליון והרג ילדים ועלילות דם וקידוש השם וזוועות שאין להם מספר. באמת, החוויות של דור מסעי הצלב היו מחרידות. ואמרתי, זה היה במשך 200 שנה, בין 1096 ל-1296. זו תקופה ארוכה מאוד שהמיתה חורבן על קהילות ישראל. חוויית הכיליון הייתה מאוד עמוקה, והחרדה שלא יישאר עם יהודי הייתה מאוד עמוקה. מה הם עשו?
הם יצרו מחשבה של פריון. מה התנאי האנושי לפריון? זיווג בין זכר לנקבה, כלומר, המטאפורה היסודית של חיים ופריון קשורה בזכרי ונקבי. עוד פעם, כדי להבהיר, לא מדובר בזכר בשר ודם, ולא מדובר בנקבה בשר ודם. מדובר ביסוד הזכרי, הפורה, הבורא, המוליד, וביסוד הנקבי, המופרה, ההורה, מלשון הריון, היולד, ומה הם יולדים? נשמות. הזיווג והאיחוד בין היסוד הזכרי ליסוד הנקבי מוליד נשמות של בני ישראל, והאמונה היא שכל הנשמות של בני ישראל נמצאות באוצר הנשמות, ומאוצר הנשמות הן יורדות במשך הדורות, וכאשר הן כל הנשמות מאוצר הנשמות תרדנה, אז תתחולל ביאת המשיח, ואז תבוא הגאולה. כלומר, הם מספרים סיפור חדש, אבל הם קוראים לזה דברים חדשים עתיקים. אם נסכם במשפט אחד, המהפך של הזוהר הוא כזה. הזוהר עשה האנשה, מלשון אנתרופומורפיזציה, בדימוי של בשר ודם, לעולם האלוהי, בזה שהוא חילק אותו ליסוד זכרי ויסוד נקבי, והוא משתמש במושגים כמו ייחוד, זיווג, הריון, לידה, ביחס לנשמות, כן? הכל זה רוחני מופשט. את זה הוא עשה במהפך שבין האלוהי המופשט לגשמי, לאנושי הגשמי, אז הוא אומר, אני כעת מתאר את האלוהות בצביון אנושי, ואני מעניק לאנושי צביון אלוהי. איך? כל מחשבה אנושית, כל כוונה אנושית, משפיעה השפעה מכרעת על העולם האלוהי. זה החידוש של הקבלה. אתה לא יושב בחיבוק ידיים ומחכה לגאולה, אלא כל מצווה שאתה לוקח על עצמך לעשות, ואתה מוסיף לה רק משפט אחד, למען ייחוד קודשא בריך הוא שכינתה. ייחוד זה זיווג, קירוב, דיבוק. קודשא בריך הוא זה בארמית הקדוש ברוך הוא, ושכינתה זו השכינה. כמו שאמרתי, הקדוש ברוך הוא זה היסוד הזכרי, החתן, והשכינה היא הכלה. עכשיו, אפשר לדמות את החלוקה הזאת גם לתורה שבכתב ולתורה שבעל פה. גם, נאמר, אם אנחנו רוצים לזוגות, ליעקב ורחל, או לאברהם ושרה, או לספירות, יסוד הזכרי ומלכות הנקבית, אבל המטאפורה העיקרית היא חלוקה של זכר ונקבה בעולם האלוהי המופשט, ייחוד וזיווג כדי ללדת נשמות, שכאשר כולן תתגלגלנה לעולם הזה, תתקרב הגאולה, ועל הגאולה יש להם הרבה תקוות וציפיות מורכבות, שהם רצו לשמור אותם בסוד. ויכול להיות, לא בטוח, יכול להיות שבגלל זה הם העדיפו לכתוב את הזוהר בארמית, מתוך תקווה שהוא לא יהיה מובן למי שאיננו יודע ארמית. כן. וואו, שזה אולי גם מה שהופך אותו לכזה מסתורי, כן, נשגב. כן, כן. מה כן. עוד? אז אוקיי, אז האם הרעיון הזה של הנשמות, שלא הבנתי אותו עד הסוף, אם בא לך להרחיב, אני אשמח, אבל שמתחבר לביאת המשיח, האם זה רעיון מהפכני שמגיע מספר הזוהר? כן, הרעיון שיש אוצר נשמות, שבו כל נשמות בני ישראל ובנות ישראל, כל הדורות שעתידים להיוולד, קוראים לזה תתקעד דורות, כאילו תף זה 800, קוף זה 900, עין ד' 74, 974 דורות שעתידים להיוולד, נאמר, מהבריאה ועד סוף הימים, וכל נשמות בני ישראל צרורות באוצר הנשמות, וברגע שכולן תרדנה מאוצר הנשמות בשמיים לארץ, בזיקה לייחוד בין הקודשא בריך הוא שכינתה, אז תבוא הגאולה. כלומר, הם קיוו לגאולה משום שהם חיו בעומק הגלות. תמיד צריך לשאול, כשמישהו יוצר משהו חדש, מה הרקע לזה? מה הנסיבות ההיסטוריות? עכשיו, כמובן יש כאן גם יסוד של השראה, ויסוד של יצירה, ויסוד של חידוש, ויסוד של חזון, הכל נכון. אבל תמיד, מעבר לכל הדברים מקוריים, אישיים, בעלי השראה, יש גם נסיבות היסטוריות. זאת אומרת, הצביון ההיסטורי של מפנה האלף השני, שעמד בסימן מסעי הצלב, חורבן, כיליון, אסון, עלילות דם, טרגדיות, יצר תיאולוגיה שרצתה להעניק תקווה ומשך, כלומר שלא נקטעו החיים היהודיים, ורצתה להעניק לאדם מקום חדש שלא היה לו קודם. בעולם היהודי אדם חייב במצוות, זה אנחנו יודעים מהתורה. עשה ככל אשר הורוך, כל אשר ציווך. אבל מעולם לא אמרו לנו לפני ספר הזוהר, שכל מצווה ומצווה שאנחנו עושים משפיעה על ייחוד קודשא בריך הוא ושכינתה, שהוא המאבק נגד כוחות המוות. כאילו כוחות החיים
קשורים בייחוד ובזיווג בין הקדוש ברוך הוא לשכינה, הכל רוחני, וכוחות המוות והסטרא אחרא והקליפה והלילית קשורים לכוחות המוות. כלומר, כוחות המוות מכאן וכוחות החיים מכאן הם אלה שנאבקים. קוראים לזה עולם ההריסה, זה כוחות המוות, עולם הבנייה זה כוחות החיים. כל מצווה שאדם עושה, וכשהוא אומר וחושב למען ייחוד קודשא בריך הוא ושכינתה, הוא מחזק את כוחות החיים והבניין וההמשכיות והפריון והתקווה, והוא מנמיך את המשקל של כוחות המוות והחורבן והאסון והשואה וכן הלאה. ספר הזוהר קורא לזה מתקלה. מתקלה מלשון משקל. תף ושין מתחלפות בארמית. מתקלה, משקל, כמו תלג זה שלג, כן? משקלה, מתקלה. יש כמו כפות מאזניים על משקל ישן, שיש שתי כפות מאזניים. על כף המאזניים האחת, הסטרא אחרא, כוחות המוות, החורבן, השואה, האסון, הכיליון, ועל כף המאזניים השנייה, כוחות החיים והפריון והברכה והשגשוג וההמשך והנצחיות, והאדם הוא זה שמאזן בין כפות המאזניים, כלומר הוא יכול, כל מצווה שהוא מוסיף, הוא מחזק את כוחה של כף המאזניים של כוחות החיים, ומחליש את הכוח של כף המאזניים של כוחות המוות. ולהפך, כל עבירה שאדם עושה, מחזקת את הסטרא אחרא. כלומר, הם לקחו את הבסיס היהודי של מצוות ועבירות, אבל הם שינו את המשמעות שלו. זה לא אתה לבדך עושה, ואם תעשה טוב ייטב לך, ואם תעשה רע לך, בכלל לא. הם אומרים שכל מה שאתה עושה לטוב ולרע, משפיע על עולמות עליונים. עכשיו, אתה מבין למה הקבלה תפסה תאוצה כזאת. אז אני אשמח... העניקה מעט חדש לאדם. לגמרי. שתי שאלות שעולות מזה, זה אחד, מה ההשפעה של זה ברמת בפועל זה נכנס להמשך של היהדות בכללי, ושל אפילו העולם, האנושות בכללי? לא, על האנושות, בואו נתחיל בשאלה אחת. לא על האנושות בכללי בכלל, אני לא עוסקת כרגע באנושות בכללי, אני עוסקת בהיסטוריה היהודית. הקבלה בכלל וקבלת הזוהר בפרט השפיעה השפעה עצומה על העולם היהודי מכמה סיבות. קודם כל, היא נתנה תקווה, היא נתנה משמעות, היא נתנה פשר, היא הפכה את החורבן והאסון למשהו שהוא לא סופי. הקבלה התריסה נגד הסופיות של האסון של מסעי הצלב, והיא אמרה, אנחנו ממשיכים, אנחנו נאבקים, בידינו הדבר, להפוך את המאזניים ממוות לחיים, מכללה לברכה, מהריסה לבנייה, אנחנו, בני האדם, אחראים על שינוי הנסיבות בין העולם העליון, ששם מתרחש המאבק הקוסמי, לבין העולם הארצי, שבו אנחנו כעת בגלות, אבל פועלים כדי לקרב את הגאולה. עכשיו, את כל רגשות הזעם שלהם, והכעס, והם הרגישו זעם וכעס נורא, על מה שקרה, על החורבן לא היה להם שום חלק בו, כלומר, הם לא עשו שום דבר, הם ממש נהרגו על לא עוול בכפם. במקום לטפח רגשות נקם וזעם וכעס, הם העבירו את כל רגשות החשבון והזעם והנקמה לעולם המשיחי. המשיח של ספר הזוהר, ובזה עוסק חלק הזוהר על ספר שמות, המשיח של ספר הזוהר הוא משיח נוקם, משיח בוכה, משיח מצורע, משיח גואל, משיח קלו, דמות משיחית מאוד מאוד טרגית, מאוד בלתי צפויה. זה כמובן מבוסס על מדרשי הגאולה, אבל המשיח של ספר הזוהר יושב בהיכל כן ציפור. זה השם של ההיכל, יש בשמיים 7 היכלות עליונים, את זה אנחנו יודעים מספרות ההיכלות, שהיא החלק הראשון של תורת הסוד, אם נגיע לכך. בהיכל כן ציפור, ההיכל השביעי, יושב המשיח, ומחכה לקריאה מאלוהים, לקום ולצאת, ולנקום את נקמתם של היהודים, כל מקדשי השם של כל הדורות, שנהרגו על לא עוול בכפם. עכשיו, איך הוא יכול לזכור את שמותיהם של כל מקדשי השם? ולא פחות חשוב, איך הוא יכול לזכור את שמותיהם של כל הצוררים, הרוצחים, ההורגים, מהמן ואילך? הוא רושם את כל השמות, הוא חורט את כל השמות של הצוררים והשונאים והרוצחים וההורגים על קירות היכל כן ציפור, שהוא באמת היכל יד ושם הראשון שיש. הוא לא שוכח אף אחד מהצוררים, והוא רוקם בדם על הגלימה הלבנה שלו את השמות של כל הנרצחים על קידוש השם, מדור 10 הרוגי מלכות, מדור מצדה, מדור מסעי הצלב, מדור הרדיפות של בר כוכבא. זאת אומרת,
כל יהודי ויהודי שנהרג על קידוש השם, כלומר שהיה מוכן להמית את עצמו, כדי לא ליפול בידי הרומאים, או לא ליפול בידי הנוצרים, או לא ליפול בידי הצוררים מכל סוג שהוא, שרצו להכריח אותו לשנות את דתו ולעזוב את עמו. כל יהודי כזה, שמו היה רשום בדם ארגמני, על גלימתו הלבנה של המשיח, שהפכה לגלימת ארגמן, מפחידה, ולגלימה הזו קוראים פורפירה. פורפירה זה ארגמן. אתה יודע שהפניקים, המשמעות של השם שלהם זה כמו פינק, ורוד. ורוד, אדום, סגול, ארגמן, דם, זה הכל בא מאותו מקום, כי הפניקים היו אלה שיצרו את צבע הארגמן מהחלזונות לחופי הים התיכון, איפה שצור וצידון. הם היו יוצרי הארגמן, ולארגמן קראו פורפירו, פורפיריון, פורפירה, פניקוס, פניקים, כל המילים האלה, זה הכל סגול, ורוד, ארגמן. והמשיח בעולם הלא יהודי, הארגמן היה סמל המלכות. למלכים קראו אלה שנולדו בארגמן, הפרופירוגנטוס, אלה שנולדו בתוך גלימות הארגמן, או בדי הארגמן, או מסכי הארגמן ממשי. אצל היהודים גלימת הארגמן היא רק הגלימה של המשיח, אבל היא ארגמנית מדם הקורבנות, ולא מצבע החלזונות. וואו, אוקיי. כן, זה וואו. כן, נגעת ממש בקצת מה קורה בתוך הספר. אמרת שזה בעצם מדובר, גם אמרת מקהלה, וגם אמרת ספרייה, שספרייה גם אמרנו שהקבלה כולה היא ספרייה. אז מה בעצם האופן שבו מועבר כל המסרים האלה וכל הרעיונות האלה? זה סיפור? כן. ספר הזוהר, כמו שציינת, הוא ספרייה, הוא לא ספר, זאת אומרת, הוא מורכב מהרבה חלקים. נאמר, יש חלק שקוראים לו המדרש הנעלם, ויש זוהר על בראשית, ויש ראיה מהימנה, ועוד הרבה חלקים. פרופסור תשבי עליו השלום תיאר ובאר את כל חלקי הזוהר בצורה יוצאת מן הכלל שיטתית בספרו משנת הזוהר. תלמידיו ותלמידי תלמידיו ותלמידיו של פרופסור גרשום שלום תיארו ובארו חלקים שונים של הספרייה הזוהרית. אבל על השאלה החשובה היא מה ספר הזוהר עושה, התשובה היא, הוא מספר סיפורים באופן חדש שאף פעם לא סיפרו קודם, והוא מוסיף סיפורים לכל אחת מהמצוות. הוא יוצר קישורים, ולכן הוא קורא לעצמו דברים חדשים עתיקים. הוא יוצר קישורים חדשים בין השמיים ובין הארץ, מלשון חיבור, חבורה, חברה, חיבור כמו composition, כמו ספר, חיבור כמו joining together של חבורה. חבורת אנשים הולכת לטייל בדרכים. הזוהר כולו מתחבר בטיולים בחוץ. הם לא יושבים אף פעם בחדר, הם לא יושבים אף פעם בבית מדרש, הם מטיילים בדרכים. וכשהם מטיילים בדרכים, תתאר לך נגיד את הרי הגליל, מטיילים מהר מירון לצפת, או מצפת לביריה, או לפקיעין, הם מטיילים בדרכים, בשבילים, בין העצים, בין קרמי הזית, הם רואים חמורים, הם רואים אנשים, והם שואלים שאלות. נאמר, אתה רואה עץ יפה זה, מה זה אומר לך? הם משחקים באסוציאציות, או בדרך כלל הם מתחילים נפל פסוק לפי. כלומר, תחשוב על איזשהו פסוק. איזשהו פסוק, נגיד סתם, עשה לך חצוצרות כסף, נפל פסוק לפי, כן? עשה לך חצוצרות כסף, זה חלק מהדברים שקשורים למשכן ולכהנים. אז מקובל יגיד, זה לא חצוצרות כסף, אלא זה חצי צורות. חצי צורה אדם, חצי צורה אלוהים. א' זה אלוהים, דם זה אדם. אבל כסף זה לא סילבר, זה כיסופים. כלומר, הם מפרקים את המילים בכל מיני אסוציאציות יפהפיות. והם מספרים כל מיני סיפורים מאוד יפים, שמתחילים תמיד מאיזשהו מדרש או פסוק או מילה, אבל מתפשטים לעד אינסוף. למשל, בריאת העולם קשורה במשפט שושנה שהיא משתנה, כשושנה בנחוחים. למה ברא שושנה? כשושנה בנחוחים. מה זה שושנה? שהיא משתנה. מה זה חוחים? אלה תלמידים. כלומר, מבארים כל מילה ומילה בכל דרך שרוצים. אתה יודע, בעולם היהודי, בשלבים מאוחרים, הכירו את המושג פרדס. ולמושג פרדס יש כמה משמעויות חשובות שקשורות לענייננו.
המשמעות הראשונה של המילה פרדס, זה לא מה שאנחנו חושבים, זה לא פרדס תפוזים, בכלל לא, אלא זה גן עדן. כן, פרדייז. כן, פרדייז. במאה השלישית לפני הספירה, כשתרגמו את תרגום ה-70, והגיעו לניב הנפלא, ממש בהתחלת ספר בראשית, ויתה אדוני אלוהים גן בעדן מקדם. אז את הפועל ויתה, לטעת, יש בכל שפה, ביוונית בוודאי, זו מדינה שיש בה הרבה נוטעי כרמים ועצי זית. ויתה אדוני אלוהים גן בעדן מקדם, כשהם הגיעו לבעדן, מקדם, הם לא ידעו בדיוק מה זה. זה היה להם ברור שאיזשהו גן שאיננו גארדן רגיל, כלומר לא גינה ציבורית ולא גינת פרחים, אלא איזשהו גן מיוחד, שאותו לא ראינו, גן בעדן מקדם. והם חיפשו ניב שיבטא את הייחוד של הגן הזה. והם נזכרו במילה פרדוס, פרדיסוס, פרדייס, פירדוסי, פורדיס, כל המילים האלה, זה בערבית וביוונית ובפרסית, פשוט גן סגור, גן מלכותי סגור. תחום. כן, גן תחום, גן סגור, מוקף חומה. מוקף חומה. כן, זה בא מהשפה האיראנית במקור. פרדסה. פרדזה. בדיוק, פרדסה בפרסית. וזה הפך לפרדיסוס ביוונית, וזה הפך לפרדייז באנגלית, וקודם בלטינית, הפרדיסון, וביוונית. אבל המקור הוא גן עדן, כל המילים האלה זה גן עדן. אז למשל, אצלנו, כשאומרים 4 נכנסו לפרדס, זה לא פרדס תפוזים, 4 נכנסו לגן עדן, כמובן זה הסיפור. שזה זורק אותנו, גם רצינו ממילא להיכנס לסיפורי בראשית עצמם, וזה באמת הסיפור הראשון. אפשר פשוט להשלים את מה שרצית להגיד בזה, שזה בעצם, זה דוגמה לשיטה שבה הם משתמשים, על מנת לשאול שאלות ולהעלות אסוציאציות. הם רוצים להרחיב כל מילה ומילה. אחד הדברים הגדולים ביותר בתרבות היהודית, זו התובנה שאין סוף לפירושים האפשריים של כל מילה ומילה. זה חלק מהמשמעות של הטענה שהשפה העברית היא לשון הקודש ולשון הבריאה. ספר היובלים מספר לנו שמלאך הפנים אומר למשה רבנו על הר סיני אחרי מתן תורה 10 הדיברות, ב-40 הימים שהוא נמצא על ההר, הוא מספר לו את תולדות 48 יובלים, 49 יובלים לפני שהוא הגיע. כלומר, משה נולד ביובל ה-49, והוא, או 48 או 49, כי ביובל הגדול חוזרים לארץ ישראל, בזמנו של יהושע בן נון. כלומר, מלאך הפנים עומד על הר סיני, מספר למשה רבנו, ובין הדברים שהוא מספר לו, הוא אומר שהוא לימד את אברהם אבינו עברית לשון הבריאה. זה האזכור הראשון של השפה העברית בכלל, עברית לשון הבריאה. כלומר, עברית היא לא שפה רגילה. היא שפה אלוהית, היא שפה אינסופית, היא שפה מקודשת. זה היסוד של כל המחשבה הקבלית. העניין של הלשון אינסוף, הלשון אלוהית, הלשון נצחית, הלשון אינסופית. וכל אדם בכוח השראתו וחלומותיו וחזונותיו וכישרונותיו וידיעותיו הפילולוגיות והכרתו של שפות אחרות, עשוי להוסיף רבדי משמעות חדשים ורבדי פרשנות חדשים לשפה העברית. המקובלים בספרד מאוד אהבו את הרעיון הזה, הם דיברו על פרדס, פשט, רמז, דרש וסוד. הם אמרו, את הפשט אנחנו מכירים, אנחנו קוראים בתורה מילדותנו. אבל אנחנו לא מסתפקים בפשט, אנחנו רוצים גם את הרמז. מה רומז לנו הפסוק? אנחנו רוצים גם את הדרש, מה המסורת הדרשנות על הפסוק הזה, אבל אנחנו בייחוד רוצים את הסוד, מה מסתתר מאחורי כל מילה וכל פסוק. אז הם מספרים על הפרדס, ובפרדס הם אומרים שזה גן עדן, ובגן עדן יש 7 היכלות, ובהיכל השביעי יושב המשיח, והמשיח הזה יושב, כמו שאמרתי, בוכה, כלוא, מצורע, עצוב, עזוב, הוא ממש השתקפות של הטרגדיה הקיומית של העם היהודי, כן, יש לי פשוט שאלה קצת רוחנית על בדיוק מה שאת אומרת, שהאם לדעתך הם מגלים, כמו שהשפה העברית לדעתך, לפי מה שאמרתי, היא שפה אלוהית, שפת הבריאה, והם בעצם מגלים אותה לנו. הם חושפים אותה אלינו. אז האם באותו הדרך, האופן שבו הם מגלים את גן עדן בכתבים והכל, הם מגלים את הבריאה עצמה? כן, בהחלט. הם לא הוגים שום דבר. הם חושפים על ידי אסוציאציות, על ידי חלומות, על ידי שירה, על ידי סיפור,
את אין ספור המשמעויות בכל מילה עברית. כל המילים העבריות, ממקור עברי, הם מילים עם שורשים. אתה יכול לשמוע עדן מלשון עדנה, אתה יכול לשמוע עדן מלשון עד. עדין. אתה יכול לשמוע עדן מלשון מועד, עדות. כלומר, יש אין ספור אפשרויות. ברגע שאתה פותח את האפשרות הזאת, שאתה מבין שמילים הם לא רק לתקשורת. מילים הם כמו קפסולות של זיכרון, שכל מילה ומילה יוצרת מנעד עצום, אינסופי, של אפשרויות פרשניות חדשות. זה מה שמעניין אותם. בפרק הקודם שהתארחת אצלנו, דיברנו על זה שהרגע הראשון, שהתחלת ההיסטוריה היא התחלת הכתוב. נכון מאוד, יפה שאתה זוכר, נכון. לא רק שזה, ולקחנו את זה גם לכיוון של הדיבור בכתב הוא בעצם הבריאה, הוא ההתחלה של ההיסטוריה, אבל הוא גם המילים, אין ההתחלה אולי של הכל, כי אלוהים מדבר את יצירת הבריאה בתחילת בראשית. נכון. עכשיו, חשוב להזכיר את זה, וטוב שהזכרת. יש הבדלים גדולים בין הנצחי לאנושי. הנצחי הוא אינסופי ומקודש ובעל כוחות אינסופיים. האנושי מאוד מוגבל. יש רק דבר אחד, משותף לבורא ולנבראים, רק אחד, וזו השפה. לכן השפה מקודשת. עכשיו, השפה, כמו שאומר לנו ספר יצירה, שהזכור לטוב, שהוא ראשית המחשבה המיסטית בספרות היהודית אחרי הספירה. הוא ראשית הקבלה. אני לא אקרא לו ראשית הקבלה, כי הקבלה התחילה במאה ה-13, במאה ה-12. הקבלה היא יצירה של האלף השני. תורת הסוד היא יצירה של האלף הראשון וגם של האלף הקודם לו. אבל הקבלה, נשים אותה בימי הביניים, ספר יצירה הוא אוניקום, הוא יחיד במינו, אין לו חבר. כלומר, אין עוד ספר שאפשר לשים על ידו במדפי הספרייה. הוא נכתב אי שם באלף הראשון, יש חוקרים שאומרים בראשית האלף, יש חוקרים שאומרים באמצע האלף הראשון, יש חוקרים שמאחרים למאה השביעית-שמינית, לא משנה. דבר אחד ברור, הוא אומר דברים שאיש לפניו לא אמר. זה הספר הראשון שמונה את כ"ב האותיות, שהוא אומר, יש כ"ב אותיות. כמובן, מה, אתה יכול להבין את זה מהתורה, אבל עד שמישהו לא אומר לך שבשפה העברית יש כ"ב אותיות, אתה לא חושב על זה. ובכן, ספר יצירה אומר ככה, כשרצה הקדוש ברוך הוא, הגדול, הנשגב, הנעלה, הנישא, הקדוש, לברוא את עולמו, ברא אותו בכ"ב אותיות, ב10 ספירות בלימה, בספר, ספר וסיפור. עכשיו, מה זה כ"ב אותיות יסוד? אלה 22 האותיות של האלף בית שלנו. גם לנו וגם לקדוש ברוך הוא. יש 22 אותיות, קוראים להם אותיות יסוד. העולם מיוסד עליהם. אני אחזור שוב על הציטוט. כשרצה הקדוש ברוך הוא, ושלל תואריו הגדולים, הנישאים, הנצחיים, כשרצה הקדוש ברוך הוא לברוא את עולמו, ברא אותו בכ"ב אותיות יסוד וב10 ספירות בלימה, בספר, ספר וסיפור. סיפורים יש גם לנו, ספרים יש גם לנו. מספרים, שזה ספר, ספר כמו ספרות, מספרים יש גם לנו. הסיפור שלנו והספר שלנו והמספרים שלנו, כולם מספר בראשית. כל המספרים מהראשון עד השביעי, אתה לומד בפרק הראשון של ספר בראשית, בפרשת נוח אתה לומד חודשים, ימים, שנים וכן הלאה. אמות. אתה לומד המון בסיפור המבול, זה סיפור של חישוב של לוח. לא, אמרתי אמות. אמות מידה. כן, אמות מידה, כן. אתה לומד חישובים ואמות ומידות, אתה לומד מספרים. כלומר, אבל ממש בעמוד הראשון אתה לומד ראשון, שני, שלישי, רביעי. אלמלא היה לנו את ספר בראשית, לא הייתה לנו קהילת זיכרון של העם היהודי, לא הייתה השפה העברית. כשהעם היהודי אומר, העולם נברא בספר, ספר וסיפור, הוא אומר טענה מאוד נכונה. עכשיו, ספר יצירה הוא התשתית של המחשבה הקבלית. הוא עצמו לא קבלה, אבל הוא התשתית של המחשבה הקבלית, כי הוא אומר שהאותיות אלוהיות. מה המשמעות אלוהי? נצחי, מקודש, אינסופי. לכל מילה יש אין ספור משמעויות. כמו כל דבר שהוא נצחי ואלוהי ומקודש, אתה לא יכול לתחום אותו בגבול מסוים. את האדם אתה יכול לתחום, אבל לא את אלוהים. אז מתוך הנחה שהשפה מקודשת, ושיש אין ספור משמעויות לכל מילה ומילה, חז"ל אומרים 70 פנים לתורה, כפטיש יפוצץ צלע כל מילה כמו 1000 ניצוצות,
אתה יכול לדרוש הן את הלבן שבין האותיות, והן את השחור של האותיות, כן? כשלהבת קשורה בגחלת, אבל ספר יצירה מוסיף על המשפט הזה שאמרתי קודם, עם כ"ב אותיות יסוד ו10 ספירות בלימה וספר ספר וסיפור, הוא מוסיף קול ורוח ודיבור, זהו רוח הקודש. עכשיו, קול יש לאלוהים, הוא אומר ויהי אור. רוח אלוהים מרחפת על פני המים, אבל זו אותה רוח שיש באדם, כי רוח היא באדם. כל רוח ודיבור זהו רוח הקודש. זה הביטוי, פעם ראשונה שיש את הביטוי רוח הקודש. כלומר, ספר יצירה הופך את קדושת השפה ואת מקורה האלוהי לנחלתו של האדם. הוא מספר את סיפור הבריאה בצורה שגם האדם שותף לו. כי אנחנו לא שותפים ביכולת לברוא שמיים וארץ, אבל אנחנו שותפים ביכולת לספר עליהם, לקרוא אותם, לדבר את דבר אלוהים, להבין, לפרש, ליצור. האם את חושבת שמשה רבנו בקבלת מתן תורה בהר סיני, למעשה נתן פירוש מילולי למשהו לא מילולי? זאת אומרת, זה הטוב ביותר שיכל היה לעשות בשביל להעביר מסר באותה תקופה? אני לא יכולה לענות מה משה רבנו התכוון, זה מעבר ליכולתי. אני יכולה לומר מה משה רבנו עשה. משה רבנו ראה את עצמו כמעביר מסר שמימי משמיים לארץ. הוא שמע מאלוהים, הוא ראה את אחוריו של אלוהים, כי הוא אמר לו, ופניי לא יראו. הוא שמע את מה שאלוהים אמר לו, והוא תרגם את זה ללשון שבני אדם יבינו, משום שהעם אמר, דבר אתה עמנו, זה אנחנו מפחדים. במגילות מדבר יהודה יש ביטוי נפלא, רעדודיה, ריש עין ד', רעדודיה, וזה אחרי, וכל העם שומעים את הקולות, ורעדודיה אחזתם. כלומר, זה היה מאוד מפחיד, זה היה כמו המיסטריום טרמנדום, המסתורי הנורא, מעורר רעד. משה תרגם את האימה האלוהית, את הסגב האלוהי, את הרעד האלוהי, ללשון שבני האדם היו יכולים להבין אותה, והלשון המקראית היא נפלאה ונשגבה ויוצאת דופן ביופייה, אבל היא ניתנת להבנה בידי כל אדם שקורא עברית. ובצורה שמשה רבנו מספר את הסיפור, ברור לך היסוד האלוהי של כל ההיסטוריה היהודית. עכשיו, ספר יצירה אומר, אפשר לספר את סיפור הבריאה, גם אחרת בכלל. חלק חשוב במסורת היהודית הוא שכל סיפור אפשר לספר מחדש. כל מסורת אפשר לספר מחדש. אנחנו לא מקבעים את הנוסח של הסיפור מלבד ספר התורה, אנחנו לוקחים את החירות וקוראים לזה חרות, את הפסוק חרות על הלוחות, הם אומרים חירות על הלוחות. כלומר, יש לך חירות לא לכתוב את נוסח המקרא מחדש, אלא לספר מחדש את הסיפור המקראי. ספר יצירה מספר מחדש את סיפור הבריאה. הוא יודע היטב, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. כן, זה יכול להיות גם להתעדכן כקהילה. הוא יכול להתעדכן, הוא יכול לבוא ממקום חדש לגמרי. כשהוא אומר שאלוהים ברא את העולם בספר, ספר וסיפור, בכ"ב אותיות יסוד וב10 ספירות בלימה, הוא נותן לנו פתח למחשבה חדשה. עכשיו, ספר הזוהר לוקח את המחשבה הזו ואומר, בואו נפרק כל מילה ומילה ונחשוב עליה, נהרהר עליה, נספר עליה. ואני אומרת שוב, במסגרת הסיפורית היא, הם הולכים בדרך. ניקח את הדוגמה היפה, שכמו שאמרתי, מלילה הלנר אשד כתבה עליה ספר שלם, ונהר יוצא מעדן. זה שם ספרה, וזה כמובן הפסוק מספר בראשית. מה זה ונהר יוצא מעדן? אם היית צריך לתרגם את זה, זה לא and the river flow from garden of Eden, לא. הם קוראים נהר מלשון נהרה, מלשון אור, כמו נורה, מאיר. כלומר, נהר של אור יוצא כל לילה מגן עדן, ומאיר את כל העולמות כולם, ומביא שפע אלוהי מגן עדן לארץ, לרוחם של כל אלה שרוצים לייחד את הקדוש ברוך הוא והשכינה. וואו. כל אלה שפוקחים את עיניהם בזמן שכל האחרים ישנים. כל אלה שקשובים לאורות עליונים, למחשבות עליונות, לחלומות, לחזיונות. הם רוצים להרחיב את האופקים של המחשבה האנושית. מדהים, ואני אשמח שניכנס יותר לסיפור של הבריאה עצמה בגן עדן, וגם אני אשמח לשאול מהו גן עדן בעצם יותר ברמה. נגענו בפירוש המילולי ומאיפה הוא מגיע והכל, אבל מה המשמעות שלו כבשורה ליהדות, ופשוט בתוך זה גם כבר יש את הבריאה עצמה של אדם, שדיברנו על בריאת, במילים את הבריאה עצמה, אבל יש את בריאת האדם בתוך זה, וזה נראה לי קצת שונה.
עכשיו, תמיד השאלה מי מספר את הסיפור ומתי. מה שמעניין את בעלי הסוד בעת העתיקה, זה מי האדם הראשון שנכנס לגן עדן. לא מי האדם שנברא בגן עדן, אלא מי האדם הראשון שנכנס לגן עדן. והתשובה שלהם המאוד מעניינת היא, האדם הראשון שנלקח לגן עדן, הוא חנוך בן ירד, השביעי בדורות האדם, שרק עליו נאמר בספר תולדות אדם בראשית פרק ה', ויתהלך חנוך את האלוהים ואיננו, כי לקח אותו אלוהים. על השאלה, זה בראשית פרק ה', הפסוקים כ"א כ"ד, רק על חנוך נאמר, ויתהלך חנוך את האלוהים ואיננו, כי לקח אותו אלוהים. על כל האחרים נאמר, כמה שנים הם חיו, את מי הם הולידו, מי הוליד אותם, אבל רק על חנוך נאמר, כי לקח אותו האלוהים. על השאלה, למה אלוהים לקח אותו? נכתבו 3 ספרים, ספר חנוך ראשון בארמית, ספר חנוך השני ביוונית, ספר חנוך השלישי בעברית, ופרק ד' בספר היובלים. התשובה היא שהוא נלקח לגן עדן, הוא נלקח לגן עדן, הוא נלקח לשמיים, כדי לראות את גן עדן, לראות את עץ החיים ועץ הדעת, לראות את אדם וחווה, אביהם הזקן, כאילו את ראשית ההוויה לפני שהם גורשו מגן עדן, כי הוא יכול לחצות את גבולות הזמן והמקום, מה שאנחנו לא יכולים. למה הוא? למה הוא? כי הוא השביעי בדורות האדם. למסורת המיסטית היהודית יש העדפה מוחלטת למספר 7, כי בעברית 7 ושבועה זה אותו דבר, ושבועה וברית זה אותו דבר, וברית ועד ונצח ועדן ושבועה ושבע ושבת זה הכל אותו דבר. ושבוע, כל אלה הם נצחיים. הם מתעניינים בנצחי. אז השביעי בדורות האדם, חנוך בן ירד, נלקח לגן עדן, הוא מרחף, חנוך בן ירד מרחף מעל גן עדן, יש לו כאילו כנפיים, הוא מרחף מעל גן עדן, ורואה את עץ החיים שמתואר בתיאור נפלא בספר חנוך הראשון, ומתואר בתיאור נפלא בספר חנוך השני, והוא רואה את הכרובים. עכשיו, זה מאוד חשוב, כי במשכן יש כרובים. מה שאנחנו לומדים, שחנוך רואה את תבנית המקום המקודש, כי המשכן ואחר כך המקדש, קודש הקודשים, זה ייצוג של גן עדן. הבדולח והזהב והכרובים הם מגן עדן, והם נמצאים במשכן ובמקדש, אבל הוא לא רק רואה את המקום המקודש, הוא נלקח לשמיים כדי להבין את הזמן המקודש, את הלוח, והלוח, תחשוב עליו כמו הציורים של הזודיאק, עיגול גדול, עם 4 עונות השנה בקצוות, כאילו ריבוע שמקיף עיגול. תחשוב על הזודיאק בבית אלפא או בחמת טבריה. הזודיאק זה 12 החודשים, המקבילים ל-12 המזלות, המחולקים ל4 עונות השנה. חנוך רואה את כל זה, כאילו הוא רואה את כל כיפת השמיים, והוא רואה, מה שלא רואים בכיפת השמיים, את החלוקה לשבתות, שמיטות וליובלים, את החלוקה השביעונית של הזמן, שהיא נצחית. כל שבוע מאז הבריאה יש שבת. כל שבוע של שנים יש שמיטה. כל 7 שבועות של שנים יש יובל. מבחינת בעלי ספר חנוך, השבועה והשבע והנצח והברית זה הכל אותו דבר. למה זה? למה זה? מאיפה כי מגיע, הם מחפשים את למה 7? הנצחי. כי רק בעברית, 7 ושבועה זה אותו דבר. הם מחפשים את הברית, את השבועה, את הנצח, זה מה שמעניין אותם. 7 בגלל שבועה. כן, אתה יודע שהעיר באר שבע נקראת בגלל הפסוק, כי שם נשבעו רואי אברהם או רואי יצחק ורואי אבימלך. 7 מלשון שבועה, אם תפתח בגוגל, בוויקיפדיה באר שבע, אתה תראה, העיר נקראת על שם 7 הבארות ששם נשבעו הרועים של אבימלך והרועים של יצחק בגרר. חשוב לדעת שרק בעברית, כמובן, המספר 7, ספטה, אגב, ספטמבר, באופן מקורי היה החודש השביעי, עד שהוסיפו אחר כך את יולי-אוגוסט ושיבשו לנו את החודשים על שם הקיסרים. אבל ספטה זה 7, פשוט ספטה זה 7. אבל בספטה אין שבועה. ב7 יש שבועה, ושבועה זה מילה נרדפת לברית, וברית זה הקשר הנצחי בין עם ישראל. איך קוראים לחג השבועות? לחג מתן תורה. חג 7 השבועות, שזה גם וויקס וזה גם שבועות. אתה יכול לנקד את חג השבועות עם
עם שווה, ואתה יכול לנקד את זה בתור חג השבועות. כלומר, זה גם 7 שבועות אחרי קציר שעורים, וזה גם שבועה, מלשון שבועה נצחית, בין נותן התורה לבין מקבלי התורה. זה הסיפור של חג השבועות. 7 זה המושג המכריע במסורת המיסטית היהודית, ללא ספק. לכן יש 7 היכלות, לכן יש שבועות של גאולה ודברים כאלה, כן? אוקיי, אז מה בנוגע לבריאה בגן עדן? מה היא בעצם מה המשמעות הרוחנית שלה? עוד פעם, קשה לענות על השאלה מה המשמעות הרוחנית, אז איך לשאול את זה? מה אני מנסה להבין? נשאל איך מספר ספר הזוהר את סיפור גן עדן. הוא מספר באופן יוצא מן הכלל. הוא אומר, בהתחלה שאלוהים רצה לברוא את העולם, הוא הוציא קוטרה בגולמה. לא לגמרי ברור מה זה קוטרה ומה זה גולמה, אולי איזה קו, אולי איזה גולם. הוא עשה משהו שמתחיל, בערך כמו שמישהו מתחיל לטוות רשת של חוטים, כדור של חוטים, כמו של צמר, כן? הוא התחיל לשזור משהו, הוא התחיל ליצור משהו. והוא מספר כל מיני מושגים שאנחנו לא מכירים, והוא מדבר על השושנה שמשתנה, הוא מספר משהו שאנחנו לא היינו שם, אנחנו לא יודעים, אנחנו לא יכולים לחזור. מה הדבר היחידי שאנחנו יכולים לעשות? לקרוא ולספר, ולספר שוב. אתה יכול כל שבוע לספר מחדש את סיפור הבריאה. זה מה שמאפשרת לך הקבלה. אתה יכול לספר על בריאה שהתחילה בצמצום האור האלוהי, ובשפע של האור האלוהי, ככה מספרת קבלת הארי. אתה יכול לספר על בריאה שהתחילה ברוח אלוהים מרחפת על פני המים ובוראת מתוך התוהו ובוהו. אבל דבר אחד ברור, תמיד יש את היסוד האינסופי שמוכרחים להגביל אותו באיזושהי מסגרת סופית. כי המשמעות של בריאה במסורת הקבלית היא, וזה הם אומרים, כל בריאה היא דין. דין זה גבול, דין זה חוק. המילה מדינה, אגב, נגזרת מהמילה דין, וזה דבר ששוכחים אותו כאן. מדינה שאין בה דין, אין בה חוק, גם אין מדינה. כן. דין זה גבול, דין זה גדר, דין זה הגדרה. דין זה law, rule, order, כן? הבריאה היא תהליך של הפיכת התוהו ובוהו למשהו שיש בו הבחנות. ההבחנה בין הים ליבשה, בין האור לחושך, בין היום ללילה. זה סיפור הבריאה המקראי. אבל ספר הזוהר מתאר את זה לגמרי בצורה אחרת. כלומר, הוא לא מחויב לסיפור הבריאה המקראי. הוא מספר על אור וחושך ועל שושנה ועל ספירות ועל כל מיני דברים שאין להם רצף סיפורי ברור. זה רצף של אסוציאציות, זה רצף של חלומות. זה כאילו צריך לחשוב על זה בערך, של חבורת אנשים הולכת, ומישהו אומר, בראשית ברא, ואז מישהו עונה לו. בראשית ברא, אולי נקרא את זה בראש התברא, או נקרא בראשית ברא, כאילו לחלק את המילים של הפסוק בצורה אחרת. כן. לא בראשית ברא, אלא נחצה את המילה בראשית לאחרי המילה בראש, אוקיי? ואז יתברך, ברא, אתה מבין? והם משחקים את זה, והם אומרים, הוא בראשית ברא 6, כאילו, 6 שיט זה אותו דבר. אבל כשאמרת לפני 2 משפטים בערך, אמרת שזה המשמעות הרגילה של הסיפור בראשית. מה זה אומר משמעות רגילה? המשמעות הרגילה היא מה שאומר לנו ספר בראשית, שהבריאה התחילה מתוהו ובוהו וחושך על פני תהום. היה רגע שלא היו בו שום הבחנות. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. כלומר, ראשית הבריאה הייתה הבחנה בין שמיים לארץ, בין היסודות הנצחיים. השמיים נמצאים תמיד והארץ נמצאת תמיד. והתוספת של ספר היובלים למשל היא, שבשלושת הימים הראשונים לבריאה לא היה זמן. כלומר, הזמן מתחיל רק ביום הרביעי לבריאה. למה? כי רק אז נבראו המאורות, שמש וירח. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, אבל עדיין לא היו מאורות. כלומר, הייתה חלוקה בין למעלה ולמטה, אבל אלה חלוקות שאלוהים יכול להבין, אנחנו לא. כי בלי שמש ירח, בלי אור יום ולילה, אנחנו לא יכולים לספור ולא יכולים להבחין. אז בשלושת הימים הראשונים לא היה זמן, ואז מי נברא? מי שלפני הזמן. המלאכים, גן עדן, הים, היבשה, השמיים. יש להם תפיסה מאוד מעניינת. וואו. אבל החשוב לענייננו הוא שכל דור של בעלי סוד, או מקובלים, או משוררים, או בעלי חלומות, מספר מחדש את סיפור הבריאה. אני רוצה להתעכב רגע כאן על העניין הזה. בעולם המסורתי לא הכירו ברעיון של מקוריות. המילה מקוריות זה
זה מושג מודרני בצורה שאנחנו כלומר... אוריג'ינליטי? כן. כלומר, כשאנחנו רוצים לשבח מישהו, אנחנו אומרים, יש לה מחשבה מקורית, או יש לו עשייה מקורית. לא ככה, אבל אם תחשוב רגע על המילה מקור, זה from an ancient source, ממקור קדום, נכון? כן, מסתמך על המקורות. אנחנו משתמשים במילה מקורי בתור שבח לדבר מה חדש, אבל באמת המילה מקור זה ממשהו קדום. עכשיו, בעולם המסורתי לא העריכו מקוריות אינדיבידואלית, העריכו דבקות בערכים שהונחלו מהעבר. זו הייתה המסגרת החינוכית-תרבותית. מסורת זה כל מה שמסרו לך מהעבר, ואדם מסורתי הוא זה שמקבל את תוקף המסורות מן העבר ולא מתווכח. איתם מציית להם, בוחר בהם. אבל תמיד, בכל תקופה ותקופה, ללא יוצא מן הכלל, היו אנשים שרצו לחשוב אחרת. עכשיו, זה לא משהו שאתה בוחר בו, אתה נולד עם זה. ואני אסביר איך. כולנו חולמים. נכון? כל אדם חולם. רוב בני האדם לא זוכרים את החלומות שלהם, ורוב בני האדם לא מייחסים חשיבות גדולה לחלומות שלהם, כי הם שוכחים אותם. מעט בני האדם מייחסים חשיבות גדולה מאוד לחלומות שלהם, מקשיבים למה שנאמר להם בחלום, רושמים את מה שנאמר להם בחלום, מפרשים את מה שנאמר להם בחלום כמסר מעולמות עליונים. עד פרויד, אף אחד לא ידע שהחלומות הם מנפש האדם. כולם, כל העולם המסורתי, בכל התרבויות, האמינו שהחלום הוא מסר משמיים. רוב המסרים היו כאלה שנשכחו, אבל מסרים משמעותיים היו נחשבים מסר משמיים. ואם זה מסר משמיים, אתה מתבקש לפענח אותו, בגלל זה תמיד היו מפענחי חלומות. היו חלומות רק חזותיים, ראית משהו, ונגיד כמו הסיפור של יוסף, ראיתי 7 פרות עולות מן היאור, והוא מבקש שיפענחו אותם, כן? אחר כך הוא מפענח בעצמו, אבל כל חלום חזותי הוא טעון פענוח. אבל חלום שאתה שומע בו משהו שנאמר לך, אתה מנסה להבין מה נאמר לך. לפעמים הדברים נאמרים בבירור, לפעמים בשפה זרה, לפעמים במסר שירי, לפעמים במסר מיסטי. אז מה שאני מנסה לומר הוא שבעולם שבו הערך המסורתי היה גדול, כלומר, לדבוק במה שמסרו לך אבותיך ואבות אבותיך, לדבוק ולציית למה שמסרו לך מן העבר, הדרך היחידה לחדש משהו הייתה בשם חלום משמיים, חזון משמיים, נבואה משמיים. כלומר, הדחף לחדש וליצור נתלה במקור שמימי, לא במקור אנושי. לא קמתי בבוקר והתחשק לי לכתוב את שיר המעלות, אלא חלמתי בלילה, שמעתי בחלומי. זה הגיע אליי. זה הגיע אליי, בדיוק. אבל את אומרת שיש מעט אנשים שבעצם יש להם את היכולת בכלל לקבל את המסרים האלה. לא רק לקבל, לתמלל אותם. עכשיו, כולנו חולמים. אתה זוכר מה חלמת היום בלילה? היום כן. אוקיי, אשריך. אתה מסוגל לתמלל את זה בצורה שתעניין אנשים אחרים? לעניין עם זה בטח אני לא חושב. אוקיי, אז עכשיו, זאת הנקודה. הדוגמה של יחזקאל זה דוגמה נהדרת. הוא אומר, ויפתחו השמיים וראיתי מראות אלוהים. בהקיץ או בחלום אנחנו לא יודעים, אבל מה שהוא אמר היה מופלא. איש לפניו לא אמר דבר כזה, ומה הוא אמר? הוא אמר שהוא ראה את הכרובים שהיו במקדש שחרב בידי הבבלים, הוא ראה את הכרובים בשמיים משתקפים בנהר כבר. כלומר, זה לא משנה אם הוא ראה את זה בחלום או בהקיץ, אבל הוא ראה משהו שלפניו אף אחד לא ראה. היכולת לתמלל את מה שראית, בחלום, בחזון, בהקיץ, בנבואה, היא המכריעה. לא מה ראית, אלא היכולת לספר לזולת מהו שראית, מה ששמעת, מה עלה ברוחך. מה זה אומר, אבל מכריע לאיזה כיוון? זה אומר שזה יתקבל? זה אומר שיש לזה משמעות. כלומר, תראה, אם אתה אומר, חלמתי על זה ששכחתי לקחת את הכביסה מניקוי יבש, זה לא מעניין את אף אחד. אנחנו בהחלט חולמים על דברים שנכשלנו בהם, ששכחנו, שנאשמנו בהם, זה טבעי ואנושי לגמרי. אבל לא אלה החלומות שאני מדברת בהם. אני מדברת על חלומות שהחולם מרגיש שנגלה לו משהו חדש לגמרי, שמשנה את פני המציאות. עכשיו תראה, ניקח את החלום של יחזקאל לדוגמה. ההבדל בין חלום לנבואה, אגב, זה שנבואה, אלוהים מגלה את עיניך. לא אתה הולך ומחפש, אלא אלוהים נגלה לך בסוג של חזון נבואי. עכשיו, האם אתה מסוגל לפענח את החזון שראית? האם אתה מסוגל לתמלל אותו? כאן נכנס המשורר, הנביא, הגאון, המיסטיקאי. כי לא עצם משהו שהתרחש ברוחך, אלא היכולת להעביר אותה לזולתך. זה ההבדל. תראה,
כולנו יודעים עברית, אבל אף אחד מאיתנו לא יכול לכתוב כמו אלתרמן את שירי מכות מצרים. כולנו יודעים עברית, אבל מי יכול לכתוב שיר כמו בשדה של ביאליק? והוא כתב את זה ממש בסוף המאה ה-19, בעברית נפלאה, עוצרת נשימה. ביאליק, צ'רניחובסקי, אלתרמן, לאה גולדברג, דליה רביקוביץ'. כן, אלה אבל דוגמאות ברורים נניח מעולם הספרות וכתיבה, כן, אבל שוב, הם השראה. אבל האם זה נופל בעוד קטגוריות? זאת אומרת, יצירות אומנות גדולות? ודאי, הקטגוריה היא כל אדם, נתחיל מזה, המשותף לכל בני האדם, שלכולם יש תודעה, יש לכולם מוח, יש לכולם לשון, דיבור, כולם יכולים, רובם הגדול, יכולים לשמוע, לדבר, לחשוב, להמשיג, להתנסח. מעטים שבמעטים מסוגלים לכתוב או להגיד בעל פה שירה או נבואה שעוצרת את נשימתם של האחרים. כלומר, שאתה אומר, נעתקה נשמתי. וואו, כזה עוד לא שמעתי, נכון? עכשיו, הדבר הוא, אנחנו לא יכולים לפענח מהו שגורם לאדם להיות מסוגל להגיד, ראיתי את אלוהים והוא יושב על כיסא ושרפים ממעלו, זה חזון ההקדשה של ישעיהו. או מהו שגורם לאדם כמו יחזקאל בן בוזי הכהן להגיד, ויפתחו השמיים ויראה מראות אלוהים. אנחנו רק יודעים דבר אחד. בעולם המקראי מראות אלוהים קשורים בדרך כלל, בקרובים, במרכבה, בשרפים, בעולם השמימי הנעלם שאתה ואני לא ראינו. רוב בני האדם לא רואים, לא בחלומם ולא ביומיום שלהם מלאכים. אבל משוררים ונביאים, בעלי חלום ובעלי סוד, שיודעים לספר סיפור, מספרים לנו על דברים שהם ראו ואנחנו לא ראינו. אז זו הזדמנות להסביר שיש 3 סוגים או 4 סוגים של אמת, כן? יש אמת אוניברסלית. אם אני אומרת שההרכב הכימי של המים זה H2O, זה נכון בירושלים וביפן ובטאג'יקיסטן וברומניה, משום שהדברים... ובמאדים. ובמאדים לצורך העניין. כלומר, עד שלא נדע אחרת, כל מים זה כך וכך חמצן וכך וכך מימן וזה. כלומר, למה? כי זה משהו שאנחנו לא עשינו. אנחנו ניתחנו, המשגנו על פי היסודות של הכימיה או הפיזיקה או המתמטיקה, מהם המרכיבים של שאנחנו לא בראנו. וזו אמת אוניברסלית. אין הבדל אם אתה יהודי או נוצרי או בודהיסטי, אם אתה עוסק במדע, האמת היא שווה. לעומת זאת, יש את האמת של ההיסטוריה. אם אני אספר על מה היה בקרב תל אל-פחר, או חייל מצרי יספר מה היה בקרב, חייל סורי, מה היה בקרב תל אל-פחר, גם אם נסכים על התאריך ועל המקום, לא נסכים לחלוטין על המשמעות. כלומר, כל סיפור היסטורי, והמילה story והמילה history זה אותו דבר בשפות לטיניות, כל סיפור היסטורי שעוסק במה היה, כפוף לוויכוח על משמעות העובדות, על תיאור העובדות, כי מה היה תמיד כפוף למי המספר, מה הקשר הסיפור, איזה נרטיב הוא משרת, זה לא נכון, אלא שיש אמיתות שונות, אוקיי? זה ברור. עכשיו, יש את האמת השלישית, שהיא האמת המשפטית, אמת שקובע בית משפט על יסוד עדויות ועל יסוד שיקול דעת, והאמת המשפטית יכולה להיות טעות מוחלטת, כמו שלמשל ראינו בסיפור עם משפט זדורוב, כך וכך בתי דין, פסקו כך וכך אמת משפטית, אבל מסתבר בדיעבד שבאינסטנציה הגבוהה יותר מצאו אמת אחרת, כלומר האמת המשפטית, חשובה ככל שתהיה, היא לא סופית, האמת ההיסטורית היא לא סופית, האמת של מדעי הטבע היא סופית, היא יכולה להתווסף ולהתפתח, אבל עד שלא נאמר אחרת, יש אמת אוניברסלית. האמת הרביעית, והיא זו שאני מעוניינת בה, ותכף אני אסביר למה, היא האמת הספרותית. האמת הספרותית יש לה עוצמה אדירה, אולי יותר מכל האמיתות האחרות. היא העתיקה ביותר. אם לא האיליאדה והאודיסאה, לא הייתה תרבות יוון. אם לא המקרא, לא היה עם ישראל. העולם נברא בספר מספר וסיפור, אבל מסוג הסיפורים שאתה לא יכול להתווכח עליהם. כשאומרים לך, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים, ויאמר אלוהים יהי אור ויהי אור. עכשיו, אתה יכול להגיד, זה סיפור נפלא. אתה יכול להגיד, אני לא מקבל את זה. אתה יכול להגיד, לי יש סיפור אחר, אבל אתה לא יכול להתווכח עם זה. כלומר, היופי הספרותי והעוצמה שלו היא כזו, שרוב בני האדם קיבלו את זה לחלוטין עד העידן המודרני. מה זה אומר? מה זאת אומרת להתווכח? זה אומר שאתה לא בכלל? יכול להתווכח עם האמת הספרותית. אם אני אומרת לך, ראיתי בחלומי
את מוזגת החלב של ורמר. אתה אני לא לא יכול יכול להתווכח איתי, כי רק אני הייתי נכון. בחלומי. אבל זה לא האמת האובייקטיבית שלו, כמו החוויה שלי. אין אמת אובייקטיבית. אין לא, מה, אמת אני לא זוכר איך אובייקטיבית. קראת לזה. האמת האובייקטיבית היא האמת המדעית, אוקיי, האוניברסלית. האמת השנייה היא האמת השנייה היא האמת ההיסטורית, שאפשר להתווכח עליה. כן. האמת השלישית היא האמת המשפטית, שבהחלט אפשר להתווכח עליה. למה מה חלמת זה לא היסטורי? סליחה? למה מה חלמת זה לא אמת זה היסטורית? לא היסטורי, כי זה לא עומד בשום מבחן. היסטוריה חייבת לעמוד במבחן העובדות. חייבת... אתה צריך עוגן. אם אנחנו רוצים להתווכח על מה היה בקו המעוזים, אנחנו מוכרחים להסכים איפה המעוזים ומתי זה היה. כן. במלחמת יום כיפור, 1973, בגבול מצרים, או בגבול התעלה. כלומר, גם אם אנחנו נהיה חלוקים לגמרי, איך נפתחה המלחמה ולמה נפתחה, אנחנו נסכים על המקום ועל הזמן, כי יש עוגן אובייקטיבי. לחלום אין שום עוגן אובייקטיבי. וכשאני אומרת, כה אמר אלוהים, זה שקול למה ששמעתי בחלום, או בחזון, או בנבואה. אי אפשר להתווכח על זה. אתה לא יכול להגיד, לא, אלוהים לא אמר ככה, אני שמעתי אחרת. אתה מבין? על מה שאמר אלוהים, או מה שאמר החולם, אתה לא יכול להתווכח. אם יחזקאל אמר, נפתחו השמיים ויראה מראות אלוהים, אתה לא יכול להתווכח איתו, אתה יכול לא לקבל את זה, אבל אתה לא יכול לחלוק על המספר. אנשים אבל מתייחסים לזה כאילו זה אמת היסטורית. לגמרי, זו האמת הספרותית, זו האמת היחידה שיש לה תוקף אדיר אוניברסלי. לצורך ויכוחים בין דתות, הם הרבה פעמים על כן נכון, לא נכון, כן קרה, לא קרה. לא ממש, לא ממש. השאלה אם אתה מקבל את הסמכות של המספר. לא אם זה היה או לא היה. אנחנו, למשל, היהודים לא מקבלים בכלל את הברית החדשה. לא קצת ולא הרבה. כי מבחינתנו, הסיפור של הברית החדשה הוא חסר תוקף, מההתחלה ועד הסוף. מבחינתנו, הסיפור המקראי הוא בעל תוקף. כלומר, הוא הבסיס של קהילת הזיכרון שלנו. אם אני אומרת, בראשית ברא אלוהים. אתה לא יכול להגיד לי, בראשית ברא אלוהימה. למרות שהיום יש מי שאומר את זה, כן? אפשר להגיד את זה בעידן המודרני, אבל אי אפשר היה להגיד את זה קודם, נכון? כן. אפשר להגיד, בהתחלה בחר הבורא לעשות כך וכך. אבל זה לא, אין לזה לא את התוקף הספרותי, לא את העוצמה הסיפורית. עובדה היא שהמאחד את כל העמים הוא שלכל עם יש את המיתוס שלו, את הסיפור שלו. מה זה מיתוס? ספר אפילו. ודאי, מיתוס זה יכול להיות בספר, בסיפור. מה זה מיתוס? סיפור עתיק, שחלק מהמשתתפים שלו על-אנושיים, סיפור עתיק שעתיד גדול לפניו. אין שום אמת אחרת שיש לה כוח מן הסוג הזה. כלומר, למדעי הטבע, למתמטיקה יש, כי אם ארכימדס מצא את הנוסחה הזו והזו, או אוקלידס מצא את הנוסחה הזו והזו, לאמת של מדעי הטבע יש אמת אוניברסלית, כי אי אפשר להתווכח עליה. לאמת הספרותית יש אמת אוניברסלית, כי אי אפשר להתווכח עליה. אתה יכול לא לקבל אותה, אבל אתה לא יכול להתווכח אתה יכול לא לקבל את הסמכות שממנה היא מגיעה. בדיוק. אבל כל עם מקבל את הסמכות המיתית, או השירית, או הסיפורית של הסיפור שלו. מבחינתנו, אנחנו קוראים לזה קדוש. כלומר, הסיפור המקראי הוא קדוש, כי הוא נוצר בידי כוחות שמעבר לנו. אנחנו לא יכולים לכתוב את המקרא מחדש. מי שכתב אותו, כתב אותו בהשראה אלוהית, ויש לסיפור המקראי עוצמה מופלאה. כן. עובדה היא שלאורך אלפי שנים, 3 דתות גדולות מונותאיסטיות אימצו את הסיפור המקראי כתשתית לסיפור שלהם. אנחנו לא מקבלים את האסלאם ולא מקבלים את הנצרות, אבל הם קיבלו את הסיפור שלנו כסיפור תשתית. בפרק הקודם שהתארח, דיברנו על עניין שגם יוביל אותי לעוד משהו שאני קצת... אני הרבה פעמים פה רוצה להתייחס לאנושות כולה. כאילו, איך אפשר לקחת את האנושות קדימה? אני רואה אותנו אפילו כיהודים עם איזושהי שליחות כזאת. כן. ונגענו בפרק הקודם, בזה שיש בעצם את מוזיאון הספר בוושינגטון, שמראה שם יש בו את הספר הראשון בכל הזמנים, והוא תנ"ך. זאת אומרת, הספר הראשון שיוהנס גוטנברג הדפיס היה התנ"ך. כן. כאילו לא עלה על הדעת להדפיס ספר אחר. בדיוק, זה הספר הראשון שהיה. אז אפשר לטעון, ונראה לי שהסכמנו על זה פעם קודמת, שההתחלה של כל הידע הקולקטיבי האנושי הוא התנ"ך. שוב, אני חוששת מאמירות ביחס לכל הידע האנושי, כי בסין ויפן ובעולם של מזרח אסיה ובאפריקה, או באנטרקטיקה, לא היה ידע שקשור למסורת המקראית. זה נכון לגבי העולם של הדתות המוסלמית, הנוצרית והיהודית, אבל כן. יש עולמות... התרבות המערבית. בסדר, נקרא לה התרבות המערבית, אם כי יהיו שיחלקו על זה שהאסלאם הוא חלק מהתרבות המערבית, אבל נכון. נאמר, 3 הדתות המונותאיסטיות הגדולות, בוודאי לגביהם התנ"ך הוא ספר הספרים.
אבל היו גם תרבויות אחרות. אבל לכל תרבות, ללא יוצא מן הכלל, יש את הסיפור שלה, נכון. או את הספר שלה. זה הדבר החשוב. כשספר יצירה אומר, העולם נברא בספר, ספר וסיפור, הוא אומר דבר מאוד נכון. כי אם אין לך סיפור, ואין לך מספר, ואין לך ספר, ואין לך שפה, אין לך גם עולם. נכון? אתה צריך את האותיות והמספרים כדי להמשיג את הסיפור שלך, כדי להנחיל את הסיפור שלך, כדי לזכור את הסיפור שלך. היהודים היטיבו לעשות את זה יותר מכל עם אחר. עובדה שאף אחד לא מדבר פריזית או יבוסית או מצרית הירוגליפית או יוונית של האודיסאה, ואנחנו מדברים עברית מקראית בלי שום קושי. כן, מה זה בעצם אומר בכלל מיסטיקה יהודית? במה היא שונה? מה היא? נתחיל במה זה מיסטיקה. כן. אוקיי, מיסטיקה זו ההנחה שמעבר, המילה מיסטיקה באה מהמילה היוונית, מיסטוס, לעצום את העיניים. כלומר, אתה עוצם את העיניים למציאות החושית, מתוך הנחה שיש מציאות על-חושית, שנסתרת מרוב בני האדם, אבל, לכן קוראים לה תורת הסוד, אבל בנסיבות מסוימות, אנשים מסוימים יכולים לגלות את העולם הנסתר מרוב בני האדם. מה שדיברנו עם החלום. כן, עכשיו... נכון? כן, כן. ההנחה היא, אבל יש כאילו 3 הנחות. ההנחה הראשונה היא שיש מציאות נסתרת, נסתרת מרוב בני האדם ועשויה להתגלות למעטים, למשל בחלום, למשל בנבואה, למשל בשירה, למשל בהשראה, בדרכים שונות, וגם למשל בשיגעון. לא סתם נאמר, הביא לנביא משוגע איש הרוח, זה פסוק. הביא לנביא משוגע איש הרוח, כלומר, יש מצב שבו הגבול בין גאון לשיגעון הוא גבול דק מאוד. יש אנשים שרואים דברים ושומעים דברים שנחשבים על ידי אחרים כמטורפים, אבל הם רואים אמת שנסתרת מזולתה. כמובן, לא כל משוגע הוא גאון ולא כל מטורף הוא נביא, אבל בהחלט היו אנשים שהיו נביאים וגאונים, וזה שהקו הדק בין טירוף לגאונות נחצה לכאן ולכאן, וזה מדובר באמת על גדולי עולם. אבל נחזור להגדרה של מיסטיקה. מיסטיקה זו ההנחה שיש עולם נעלם מעבר לעולם הנגלה. ההנחה השנייה היא שיש בני אדם מסוימים, שיכולים בנסיבות מסוימות לחוות חוויה מיסטית, כלומר לראות את מה שנמצא מעבר לעולם הנגלה, והתנאי השלישי הוא שהם יכולים לחזור ולספר את מה שהם שמעו או את מה שהם ראו לבני זמנם. ניקח לדוגמה את הסיפור הידוע, 4 נכנסו לפרדס. היות וכולם מכירים אותו, לא מבינים אותו, אבל מכירים אותו. כלומר, מתחיל בזה ש4 נכנסו. המילה נכנס זה פועל יוצא. כלומר, מישהו עשה משהו. הסיפור המיסטי, העתיק מתחיל, וילקח חנוך אל האלוהים ויתהלך חנוך את האלוהים ואיננו, כי לקח אותו אלוהים. חנוך הוא נפעל. 4 החכמים שנכנסו לפרדס הם פועלים. עכשיו הם גם נענשו קשה מאוד, בגלל שהם נכנסו ללא רשות. חנוך נלקח לפרדס בידי אלוהים או בידי המלאכים, כדי ללמוד על הזמן המקודש, על המקום המקודש, על הזיכרון המקודש, על גן עדן, על ראשית הבריאה. אבל אלה שנכנסו לפרדס, נשאלת השאלה למה הם נכנסו לפרדס, ומה קרה להם שם, את מי הם פגשו שם, את מטטרון שהוא חנוך בן ירד, שיושב בגן עדן בפרדס, מאז הדור השביעי לדורות האדם, ויושב וכותב. קוראים לו סרא רבא בארמית. סרא רבא דאסהדותא, השר הגדול של העדות, או ספרא רבא, הסופר הגדול. הוא יושב וכותב על כל מה שנברא בספר, מספר וסיפור, בשביל זה הוא בגן עדן. הוא סופר גדול. הם ראו את חנוך מטטרון, שיושב וכותב, ואלישע בן אבויה אמר, מה? יש 2 רשויות בשמיים, כי ההנחה הייתה שרק אלוהים יושב על כיסא הכבוד, וכל האחרים עומדים. המלאכים נקראים עומדים. וכשהוא ראה את חנוך בן ירד, הוא לא ידע שהוא יושב וכותב, ואז הוא חשב שיש 2 רשויות בשמיים. כלומר, הסיפור על 4 נכנסו לפרדס, בא לספר שנגמר הסדר הכהני שחנוך בן ירד היה גיבורו, זה שלימד את לוח השבתות והשמיטות במקדש, את הלוח שעל פיו, הוסדר סדר הקורבנות והשירות ושירת הקודש ועבודת הקודש ומשמרת הקודש, כפי שמלמדות אותנו מגילות מדבר יהודה, שכולן כתבי קודש שנכתבו בידי הכהנים לבית צדוק ואנשי בריתם.
אומר לנו, כלומר, חנוך נלקח לשמיים כדי לראות את עולם המרכבה, הוא עולם המלאכים, הוא גן עדן, זה הכל מילים נרדפות וחלקים שונים של אותו דבר, ואומרת לנו המשנה במסכת חגיגה, אין דורשים במרכבה. אין דורשים במעשה בראשית, אין דורשים בעריות, אין דורשים במרכבה, אלא אם כן היה חכם ומבין מדעתו. עכשיו, מה זה אין דורשים בעריות? זה לא עריות כמו איסורים על גילוי עריות, לא. זה עריות מלשון עירים. העירים זה המלאכים הנופלים, הסיפור שמקדים לבוא המבול, כשירדו המלאכים משמיים, הם נשלחו, לפי המסורת הכהנית העתיקה, הם נשלחו כדי ללמד את בני האדם לקרוא ולכתוב. כך ספר היובלים, כך ספר חנוך. הם בעצם הגיעו מהעולם המיסטי, כן. החוצה אלינו על מנת לבשר בשורה. בדיוק, כדי ללמד אותנו לקרוא ולכתוב. הבשורה שלהם הייתה, האדם צריך ללמוד לקרוא ולכתוב. אבל, ויראו בני אלוהים את בנות האדם כי טובות המה, ויקחו להם מכל אשר בחרו, זה כך מתחיל סיפור המבול. כן. ואז נולדו הנפילים והענקים, והארץ נמלאה חמאס, כלומר, חזרה למצב של תוהו ובוהו, ואלוהים השמיד וכן הלאה. אבל לענייננו, אז סליחה, אין דורשים במעשה בראשית בשלושה, אין דורשים בעריות בשלושה, במעשה בראשית בשניים, ובמרכבה ביחיד. כלומר, אלה דברים שלפני שאנחנו היינו. זה מה למעלה, מה למטה, מה מלפנים, מה לאחור, אסור לעסוק בזה, כך אומרת. אז אוקיי, יש תיארת מקודם משהו, מטאפורה שממש יפה, וממש נראה לי בדיוק זה, שהלבן בין האותיות. נכון, נכון. זה בעצם הקבלה למיסטיקה בין החיים שלנו. הדברים המסתוריים שמאחורי הסיפור הגלוי. כן. אז אצלנו, במסורת היהודית, המסורת המיסטית מתחילה במגילות מדבר יהודה, אחרי ספר יחזקאל, בשירות עולת השבת, שמספרות על עולם המלאכים, שמספרות על 7 דבירים ו7 מרכבות. כלומר, הם מתארים את הכהנים המלאכים ב7 היכלות עליונים, שעובדים במקביל לכהנים במקדש במשמרת הקודש. כלומר, הכהנים במקדש שמשרתים במשמרת הקודש, אומרים, כי שפתי כהן ישמרו דעת, כי מלאך אדוני צבאות, ומתארים את עולם המלאכים. הם יצרו את ראשית המיסטיקה היהודית סביב העולם הבלתי נראה של המלאכים. אבל היו עוד כל מיני שלבים במיסטיקה היהודית, וכשאנחנו באים לדור שאומר אין דורשים במרכבה, הם מכירים בעולם המרכבה, הם מכירים בעולם הנעלם, ולא רק שהם מכירים, אלא שרבן יוחנן בן זכאי אומר במסכת סוכה, דבר גדול ודבר קטן, דבר גדול מעשה מרכבה, דבר קטן הוויות הוויי ורבה. כלומר, בין ההוויות הוויי ורבה, ההלכות שעוסקות בדברים של יום-יום, בפסיקה, בעיות, בצרות, בשאלות שעולות מחיי יום-יום, ביחס למסורת היהודית, ביחס למצוות, ביחס להלכות הנדרשות משינוי העיתים, אז הוא אומר, זה דבר קטן. דבר גדול זה מעשה מרכבה. עכשיו, מה זה מעשה מרכבה? מעשה מרכבה, זה הקשר שבין עולם הקרובים בעולם העליון, לבין הקרובים בקודש הקודשים. איך אנחנו יודעים שיש קרובים בקודש הקודשים? כי דוד אומר לשלמה בנו, ולתבנית המרכבה, תשמע את הפסוק, ולתבנית המרכבה הקרובים זהב, לפורסים ושוחחים על ארון ברית אדוני, דברי הימים כ"ח י"ח. על הקרובים על המרכבה אנחנו לומדים מספר שמות במשכן. על הקרובים על המרכבה אנחנו לומדים מספר מלכים, מתיאורי בניית המקדש. בפירוט שיש להם כנפיים, שהם 2, שהם עשויים מזהב. כלומר, אבל הם ייצוג של הקרובים בגן עדן, כי המקדש, קודש הקודשים במקדש, הוא ייצוג של גן עדן. דהיינו, המיסטיקה היהודית העתיקה, מעשה מרכבה, תורת הסוד, מתחילה, תורת ההיכלות והמרכבה, מתחילה ברעיון שכנגד ההיכל הארצי יש 7 היכלות שמימיים. כנגד המרכבה בקודש הקודשים יש 7 מרכבות. כנגד הדביר בקודש הקודשים יש 7 דבירים. כנגד הכהנים המשרתים בקודש יש כהני קורב, שזה השם של המלאכים. כלומר, המיסטיקה היהודית מתחילה בכהונה ובנבואה. הנביא יחזקאל היה כהן, ישעיהו לא היה כהן, אבל הוא ראה שרפים ומלאכים. כשאת מדברת על אמרת שההתחלה היא במגילות מדבר יהודה. ההתחלה היא ביחזקאל. ביחזקאל, אבל הוא מופיע במגילות מדבר יהודה? ודאי, בטח. אז בעצם, זה אומר שההתחלה מבחינה כרונולוגית של מיסטיקה? זאת אומרת, זה המגילות הכי עתיקות שידועות לנו, שמבשרות על הבשורה המיסטית. אבל למה אני מתחילה ביחזקאל?
כי יחזקאל עשה משהו שאחר כך המסורת המיסטית היהודית תחזור ותעשה. הוא אמר בערך כך, אני יודע שאין יותר מקדש בירושלים. את זה אני אומרת כביכול בשמו, זהו לא. הוא אומר בערך כך, אני יודע שהבבלים צרים על ירושלים. אני יודע שאין יותר מקדש. אני יודע שאין יותר מרכבת קרובים. אני יודע שקרה אסון גדול. זה התקופה שמתוארת במגילת איכה, בפרקים האחרונים של ירמיהו, חורבן בית ראשון, הטרגדיה הנוראה. ואני אומר לכם, אני ראיתי שנפתחו השמיים ויראה מראות אלוהים, וראיתי מראה מרכבה, ראיתי מראה קרובים, בשמיים הם נמצאים. זה שהם נחרבו בארץ לא אומר שום דבר. הנצח בשמיים, התבנית הנצחית בשמיים, היא נמצאת. אלוהים אומר למשה, עשה ככל התבנית אשר ראית בהר. כלומר, התבנית השמימית של המשכן, ואחר כך של המקדש, היא זו שהוראתה למשה על הר סיני. רק הוא ראה, אף אחד מלבדו לא ראה. כאילו, לגבי משה נפתחו השמיים, ויראה מראות אלוהים של העולם העליון. מה הוא ראה מהעולם העליון? הוא ראה את הקרובים, הוא ראה את כס הכבוד, הוא ראה את מה שאמור היה להיות במשכן, המנורה וכן הלאה. והוא מצווה על בצלאל ליצור במו ידיו את מה שמשה לבדו הוא ראה משמיים, נאמר לו, ככל אשר הוא ראה את בהר, את זה תעשה, וכאשר הוא אומר, אבל איך, אבל מה, אז אלוהים אומר לו, אל תדאג, אני אמלא את בצלאל, חוכמה, בינה ודעת ורוח אלוהים, הוא יעשה, כלומר, אני אלוהים מעורר בו השראה. בצלאל בן אורי זה בן אחותו של משה, מרים היא אימא או סבתא של בצלאל, הוא אומר, אל תדאג, אני אמלא את בצלאל, האומן, אני אמלא אותו בחוכמה, בינה ודעת ורוח אלוהים, כאילו השראה אלוהים, הוא יעשה את ככל אשר אתה תאמר לו, כן? ככה מתחילה המסורת הנבואית, המיסטית, שכל מה שיש בארץ, בקודש הקודשים, מבוסס על מה שמשה הוא ראה בהר, ואחר כך נבנה בית ראשון, אנחנו מדלגים 1000 שנה. בזה, הפעם שעברה שדיברנו גם כן, את אמרת, הגדרת את מגילות מדבר יהודה, כשהם נכתבו, כאילו נכתבו, אבל כאילו נכתבו על ידי מלאכים. ככה מלאכים מדברים, לא בני אדם. נכון, זה היה שירות עולת השבת. זה שירות עולת השבת. נכון. ואיך את זאת אומרת, זה שאלוהים שם הראה מראות. שירות עולת השבת, אלה שירות שלפי המסורת הפנימית שלהם, התחברו בידי דוד בן ישי, נעים זמירות ישראל, שרוח אלוהים שרתה עליו, כך כתוב בסוף מגילת תהילים, ממגילות מדבר יהודה, שכולן כתבי קודש, אני חוזרת ומדגישה את זה, כל המגילות הן כתבי קודש, הן עוסקות באלוהים ובמלאכים ובמסורת המקראית והנבואית ובסיפורי בראשית, הכל, עם הרחבות שמדגישות את המלאכים. האם זה אומר שזה כתיבה זה כתיבה בהשראה. אנושית? כן. על אנושית. מבחינת דוד, כתוב במפורש, ויהי דוד בן ישי חכם ונבון כאור השמש. ויתן לו אלוהים רוח בינה ואורה, ויכתוב 364 שירים כאלה, ו52 שירי עולת השבת. כלומר, ממש מפורט. ואת חושבת שזה באמת? 364 ימים, 364 שירים לעולת התמיד, בוקר וערב. כן. 52 שירות עולת השבת שמצאנו אותם בקומראן. כן. מצאנו 13 שירות, זה רבע שנה, כן. 13 שירות, שמתייחסות לרבע הראשון של השנה, השבת הראשונה, נגיד, השנה מתחילה ב1 בניסן, ביום השוויון של האביב, אז השבת הראשונה היא ברביעי לראשון, השבת השנייה ב11 לראשון, השבת השלישית ב18, וכל שירה מתחילה, זו שירת עולת השבת הראשונה, ברביעי לחודש הראשון, או זו שירת עולת השנייה ב11 לראשון. אז אבל הדגשה שאת עושה לזה שהם כתבי קודש. בוודאי, עכשיו... מה זה אומר אבל בפועל? זה אומר שכולם נכתבו מבחינת הכותבים בהשראה אלוהית. עכשיו, תנסה אתה לכתוב תהילים אחד, ודוד כתב 4,050 שירות ותהילות. צריך כאן השראה אלוהית. תנסה, תפתח סתם איזשהו מזמור תהילים, אחד מהמזמורים הגדולים היפים, ותגיד, איך הוא כתב את זה? מאיפה הכישרון הזה? מאיפה ההשראה הזו? עכשיו, זה לא משנה, אתה יכול לקרוא לזה השראה נבואית, השראה
האלוהית, או כמו שנאמר, ויהי דוד בן ישי חכם ונבון, ורוח אלוהים הייתה עליו. אתה מבין? זה מגלה אותו, או שאנשים לאורך ההיסטוריה היו מספיק בעלי חזון, או שזה רנדומלי? תראה, היו תמיד משוררים, היו תמיד בעלי השראה, היו תמיד בעלי רוח הקודש. כשאדם יוצר משהו שאף אחד לפניו לא יצא, אתה אומר, זה אלוהי, זה השראה, זה חזון, זו נבואה. תמיד היו בכל חברה וחברה. בעם היהודי, אני חושבת שהיו יותר מאשר בעמים אחרים, לפי גודל הספרייה שלהם. כן, אבל אומרים את זה בעמים אחרים על מסי, נניח. על מה? על אנשים פשוט מדהימים שעושים דברים בלתי. לא, אני לא מדברת על כישרונות פיזיולוגיים, אני לא מדברת על... רק ספרותיים. אני מדברת על היכולת לתאר דבר מה שלא ראינו. כאשר דוד בן ישי כותב את שירות עולת השבת, וכותב 3,600 תהילים, כך כתוב בסוף מגילת תהילים מקומראן, וכותב 52 שירות עולת השבת, וכותב עוד 30 שירים לעולת המוספים, סך הכל 4,050 נאמר, כל השירים ביחד. ברור שאדם רגיל לא יכול לכתוב 4,050 שירים בכוחות עצמו. רגיל, זאת אומרת, יוצא דופן בכישרון שלו, אבל כן, לא רגיל. אני אומרת לך, תנסה לכתוב תהילים לא, אחד. אני לא אצליח. לא רק שלא תצליח, אתה ו-999 מתוך 1,000 לא תצליחו, גם אני לא. אז, כלומר, יש... אבל למה זה צריך להיות מחובר? האם איינשטיין לצורך העניין הוא כזה? או מישהו שגילה ניוטון? תראה, מישהו כמו איינשטיין וניוטון, אפשר בהחלט להגיד שהייתה לו רוח הקודש. הוא ראה דברים. השראה אלוהית. בהחלט, תראה. הוא חשב ככה, הם אנשים דתיים היו ברובם. ניוטון היה אדם דתי מאוד, והוא התייחס למתמטיקה בתור סוד אלוהי. זהו, גילוי הבריאה. בוא נאמר, אנחנו לא חייבים לקבל את העניין שזה מקור אלוהי או נבואי, אנחנו יכולים רק להגיד דבר אחד. מה שיוצא דופן, מה שאיננו נחלתו של כל אדם, נחשב מאז ומעולם כברכת אלוהים. תראה, גם אדם שהוא חופשי ממצוות לגמרי, שומע קונצרט נהדר, ואומר, זה ממש אלוהי. כלומר, אנחנו מכירים בעובדה שיש דברים שהם מעבר לממוצע האנושי. כל מה שנמצא בלבן ולא בטקסט עצמו. אבל אלה שכתבו את היצירות שאני מדברת עליהן, במסורת המיסטית היהודית העתיקה, מסורת המרכבה, ובמסורת המדיאבלית, ימי הביניימית, מסורת הקבלה, ראו את עצמם כפועלים בהשראה אלוהית, מחפשים את הנעלם שמעבר לנגלה, את עולם המלאכים שמעבר לעולם הכהנים, את ההיכלות שמעבר להיכל הארצי. חשוב להבין שהמסורת המיסטית היהודית היא התרסה נגד החורבן הארצי. יחזקאל לא היה מתנבא את חזון המרכבה, אלמלא המקדש בירושלים נחרב. גילות מדבר יהודה נמצאו בעשור שבין 1947, כ"ט בנובמבר, יום הכרזת מדינת ישראל, ובין 1956, הם נמצאו מלכתחילה במערות קומראן, קומראן היא מעל ים המלח, מצאו אותם בקדים, מגולגלות כמו ספר תורה, עטופות במטפחות, כמו שאנחנו עוטפים את ספר התורה היום, מחוטלות בחיתול, עטופות בקדים מחרס, שמורות ככתבי קודש, אבל הבדואים ששמעו שיש ביקוש למגילות, התחילו לקרוא אותם, והם אמרו, אם אפשר למכור מגילה אחת ב$10, אם נקרא אותם, אז נמכור 2 מגילות ב$20, ונקרא אותם עוד, כלומר, היה איזשהו מעשה ונדליזם מחריד, מבלי להבין שהם הורסים טקסטים מקודשים. לכן לקח המון זמן לפרסם אותם, כי היה צריך לחבר ולצרף את הקראים של המגילות. כן? זה היה מפעל עצום, מראשית שנות ה-50 ועד שנות ה-2000 פרסמו את כל המגילות כולם בעברית ובארמית ובתרגומים, וברור לנו לחלוטין שהמגילות הן בעלות צביון כהני מובהק. יש את מגילת המקדש ומגילת מקצת מעשה התורה ומגילת שירות עולת השבת, כלומר, אלה מגילות שנכתבו בידי אנשים ששומרים את העולם המקראי, משוכנעים שהנבואה ממשיכה, משוכנעים שהכהונה מקודשת, משוכנעים שהסדר המקראי מקודש, כנגד אחרים שחושבים אחרת. מצאו אותם, את המגילות, מצאו אותם בעשור הראשון לתקומת מדינת ישראל.
אבל חלק גדול מהם נמצא במצב גרוע, ולקח הרבה שנים עד שפרסמו את כולם. ועד שפרסמו את כולן לא ידעו מי חיבר אותן. ואז קראו להם באופן כללי על פי השמות של המקומות שהם נמצאו. קראו להם מגילות קומראן, או המגילות הגנוזות, או מגילות מדבר יהודה, כאשר לא ידעו בוודאות לאתר מי המחבר. היו שסברו בטעות שהן קשורות לאיסיים, למרות שהמילה איסיים לא נזכרת בשום מקום במגילה. וזה היה יד המקרה ושגגה, אבל היו חוקרים שחשבו שצריך לחבר את הסיפורים על האיסיים מהמאה הראשונה לספירה, שמספר לנו פילון האלכסנדרוני, ומספר פליניוס, ומספר יוסף בן מתתיהו במאה הראשונה לספירה, על המגילות שהתחברו במאה השנייה לפני הספירה, שאין בהם את המילה איסיים בשום צורה שהיא. והסיבה שהם חשבו שיש איזשהו קשר, זה יד המקרה סוכניק, שהיה פרופסור סוכניק, אליעזר ליפה סוכניק. היה הפלאוגרף והארכיאולוג של האוניברסיטה העברית, והוא ראה ראשון את המגילות בלילה שהתחילה מלחמת השחרור, הייתה הפסקת חשמל, הוא קרא שורה אחת בחושך, והשורה הזאת הזכירה לו את מה שיוספוס מספר על האיסיים. השורה שהוא קרא זה והם ישלטו משהו על הרכוש המשותף, על ההון המשותף, אבל שורה אחת ימינה כתוב, ובני צדוק הכהנים ימשלו ברכוש ובהון. אילו היה רואה שורה אחת ימינה, אבל בגלל החושך והנסיבות, הוא לא ראה, ממש באותו עמוד, שורה אחת ימינה כתוב, ובני צדוק הכהנים. רק הם ימשלו ברכוש ובהון. הוא היה מבין שזה מגילות כהניות, אבל בגלל הטעות, השגגה, שהמשפט האחד שהוא קרא הזכיר לו את המסורות על האיסיים, אז הוא אמר, יכול להיות שאלה האיסיים. עכשיו, האיסיים לא כתבו שום דבר שהגיע לידינו. שום דבר. יש עליהם 3 מסורות סיפוריות מהמאה הראשונה לספירה, פילון מספר, יוספוס מספר, פליניוס מספר, והקישור היה שפליניוס מספר שהם גרים לחופי ים המלח ליד עין גדי, והמגילות נמצאו לחופי ים המלח, אז אמרו שאולי זה אותו דבר, אבל זה לא אותו דבר וזה לא קשור, וזה הפרש של מאות שנים. מכל מקום, עכשיו שכל המגילות נמצאו, ברור לחלוטין המגילות זו ספרייה כהנית, והם חוזרים ואומרים על עצמם, הכהנים לבית צדוק ואנשי בריתם, בית צדוק זו הכהונה המקראית, הכהונה הגדולה, הילדים של אהרון הכהן, אהרון הוא אביו של אלעזר הכהן, אלעזר אביו של פנחס, פנחס אביו של בוקי, בוקי אביו של עוזי, וזה ממשיך ככה עד לכהן הגדול, חוניו בן שמעון. הכהן הגדול שספר בן סירה, אביו הוא הכהן הגדול שספר בן סירה מספר עליו במאה השנייה לפני הספירה. וקורא לו שמעון הכהן הגדול, והחז"ל קראו לו שמעון הצדיק, אבל חוניו בן שמעון היה הכהן הגדול האחרון מבית צדוק, כי הוא הודח בידי אנטיוכוס אפיפנס במסורת שקשורה לחג החנוכה, כי אנטיוכוס רצה לוח ירחי, שזה הלוח היווני, ולנו במקדש היה לוח שמשי של שבתות, הלוח שהביא חנוך בן ירד משמיים, לוח של 364 ימים, שעל פיו, לפי מסורת מגילות מדבר יהודה, התנהל המקדש. מה היה באמת? אני לא יודעת. אני יכולה להגיד, ככה מספרות לנו המגילות, כן? המגילות אומרות שמשמרת הקודש עבדה לפי לוח של 364 ימים, לוח של 12 חודשים, כשכל חודש הוא בין 30 יום, וכל חודש שלישי הוא בין 31 יום, כלומר, השלישי, השישי, התשיעי וה-12 הם חודשים בני 91, הם חודשים בני 31 יום, ובקשר ליום ורבע החסר, הם כנראה הוסיפו שבוע לא ספור מדי שנת שמיטה, ושני שבועות, שבועיים, מדי 28 שנים, כדי לחפות. הם היו מודעים היטב. עכשיו, למה הם היו צריכים שנה של 364 ימים? איך הם גם הבינו את זה, שזה ככה, בלי יכולת אסטרונומית? בוודאי שהם הבינו את זה. ידעו אסטרונומיה. אסטרונומיה ידעו מצוין. אבל למה הם היו צריכים 364 ימים? כי זה המספר הראשון שמתחלק ב7. מה שלא ב7 לא לעניין. 364 מתחלק ל-52
שבתות, ל-52 שבועות, בתנאי שאתה מתחיל ביום רביעי, יום בריאת המאורות, א' בניסן, האחד בניסן, יום השוויון של האביב, יש לך לוח מופלא של 364 ימים. שרק לא מסתדר עם פברואר, 29 בפברואר. לא, זה לא מעניין, זה הרבה יותר מאוחר, זה הלוח היוליאני. כן. הם מעוניינים בלוח שבתות, לוח קבוע, נצחי, הם מעוניינים רק במה שנצחי. נצחי שכל יום השמש זורחת, נצחי שבכל שנה יש 4 עונות. נצחי לפי דעתם, שבכל עונה יש 91 ימים. נצחי לפי דעתם, ש4 העונות של 91 ימים כל אחת, שכל אחת מתחילה ביום רביעי, חופפות לגמרי. כלומר, בניסן, בתמוז, בתשרי ובטבת, השבת הראשונה של העונה תהיה תמיד ברביעי לראשון, ברביעי לרביעי, ברביעי לשביעי וברביעי לעשירי. השבת השנייה, ב-11 בכל אחת. השבת השלישית בכל אחת מ4 העונות תהיה תמיד ב-28 לשלישי, ב-28 לשישי, ב-28 לתשיעי וב-28 ל-11, כן? או אחד פספסתי, לא משנה, בחודש השלישי של כל אחת מ4 העונות, כן. מבחינתם הנצחיות והקביעות והדיוק היו הכל, והם רצו להוכיח שעל פי הלוח הנצחי שלהם, זה שהביא חנוך משמיים, לעולם 7 המינים שארץ ישראל התברכה בהם, יצמחו ב7 החודשים הראשונים של השנה, לכדי קציר ובציר ומסיק וגדיד, ומגילת המקדש נותנת לך את התאריך המדויק של כל אחד קציר בציר של 7 המינים, היא אומרת שהקציר הראשון הוא קציר שעורים, ב-26 לחודש הראשון, יום ראשון ממחרת השבת, 7 שבתות לאחר מכן, למחרת השבת, ב-15 לחודש השלישי, חג השבועות, חג מתן תורה, יום קציר חיטים, אז זה הקציר השני, 7 שבועות לאחר מכן, או 7 שבתות לאחר מכן, ביום ראשון ממחרת השבת, גם שבועות זה תמיד יום ראשון ממחרת השבת, 7 שבתות אחרי קציר חיטים, הגיע הבציר, כלומר זה הולך דגן, תירוש ועיצה. את יודעת לתארכת מתי זה פחות או יותר קרה? מתי זה נכתב? לפי דבריהם, מימי משה, לפי דבריהם, זה מהתורה. אבל שאמר, ידע אסטרונומי... הידע האסטרונומי היה מהעת העתיקה, בכל המקדשים בעת העתיקה, במקדשים הבבליים, במקדשים המצריים, והם קדמו לנו, בכלל, מה זה מקדש? זה מלשון טמפל, טמפל זה טיים, מקדש זה מקום שסופר את הזמן. המצרים רצו לתעד את יום עליית הנילוס, היה להם מאוד חשוב. במקדשים הם היו עושים ככה, כאילו פסים על הרצפה עם מקלות, או עם חריטת אבן, או עם חימר וקנים. הם היו סופרים יום אחרי יום, זריחה אחרי זריחה, שקיעה אחרי שקיעה, את היום שהנילוס עולה על גדותיו. והם גילו שמדי 365 ימים הנילוס עולה על גדותיו. זה ידע עתיק הרבה לפנינו, כלומר, האסטרונומיה הייתה ידועה. בבבל היו אסטרונומים יוצאים מן הכלל ובמצרים. הם ידעו היטב שבשנה יש 365 ימים, והם ידעו גם 365 ורבע, הם ידעו. הבנתי. אלא מה? אנחנו גם ידענו את זה, אבל לנו זה לא היה רלוונטי. אנחנו היינו מוכרחים לוח שמתחלק ב7, ושארבע עונות חופפות, ושאנחנו קושרים את הלוח הזה ל70 ימי חירות כל שנה, 52 שבתות ו18 ימי מועדים בניקוי השבתות, ורק בלוח של מי ששובת 70 ימים בשנה, 7 המינים צומחים ב7 החודשים הראשונים של השנה, בהפרשים של 7 שבועות, 4 הראשונים, ושלושת המינים האחרונים מביאים בחודש השביעי, בחג השביעי, חג של 7 ימים, למקדש. אז יש לך את כל מעגל השביעיות והשבועות בצורה נפלאה. כתבתי על זה בפירוט ובהרחבה, בשני ספרים על מגילות מדבר יהודה, לאחד קוראים מקדש ומרכבה בהוצאת מגנס, לשני קוראים זיכרון ונשייה, בהוצאת הקיבוץ המאוחד, אפשר לקרוא את כל ההסברים בפירוט. שים פה אפילו קישור בדסקריפשן, מה שנקרא. אוקיי. אנחנו ממש הגענו לסוף. הגענו לסוף של הזמן שזה, אלא אם כן אני יכול לנצח. אני חושבת שאולי... כן, אם יש משהו שעוד לא, שבא לך שכזה נסיים איתו. הייתי רוצה לומר ככה. לכל עם ולכל תרבות יש תורת סוד משלו, ויש ספרות משלו, ויש מיתולוגיה משלו, וספרות יכולה גם להיות בעל פה. האיליאדה והאודיסאה היו
נאמרו בעל פה, ואגב, במאה ה-20 תיעדו אנשים עם מקלטים, עם דיקטפון, אנשים שידעו אלפי שורות שיר בעל פה. כלומר, לפני שהייתה תרבות הדפוס שלא הגיעה לכל מקום ומקום, שמרו את המסורות הסיפוריות, את המיתוסים המקודשים של כל עם ועם בעל פה. לכל עם ועם יש את סיפור הייסוד שלו, את סיפור הגיבורים שלו, את סיפור האלים שלו, ואת סיפורי הסוד שלו. כלומר, לא רק לנו יש ספר, לא רק לנו יש מסורת סוד. לכל עם ולכל תרבות יש את הנוסח שלהם, של מהו שראוי לזכור. בדרך כלל זה משהו שקשור בעולמות שנעלמים מן העין. זה יכולים להיות האלים או המיתולוגיה, או אל בורא כמו אצלנו, או אלים אחרים. עולם הבא. עולם הבא, כן. את העולם הבא, אגב, המציאו חכמים. בתורה אין עולם הבא. נכון. כן. ולמה הם המציאו את העולם הבא? כדי להגיד, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, מלבד אלה שקוראים בספרים החיצוניים. והספרים החיצוניים זה כל הספרים שדיברתי עליהם, ספרי הקודש של הכהנים, על חנוך שהביא את הלוח משמיים, על חנוך שהביא את מסורת המרכבה משמיים. את התחלת להגיד... אמרתי, לכל עם ולכל תרבות. יש מסורות משלו, מיתוסים משלו, ספרים משלו, זיכרונות משלו, ודברים שהוא חושב שחשוב מאוד להנחיל מדור לדור. זה לא רק אנחנו, זה כל העמים כולם. ההבדל בין המסורות השונות, זה מהו הנושא שאותו הם בוחרים להנחיל. נגיד, המיתולוגיה היוונית מספרת על גבורת האלים ועל גבורת הגיבורים. אצלנו אין עניין בגבורת האלים או בגבורת הגיבורים. אתה יודע, בכל התנ"ך כולו יש בקושי 2 חרבות. במיתוס היפני יש סיפורים אינסופיים על חרבות ועל גיבורים. אנחנו לא עסקנו בסיפורי... מלבד ספר יהושע, כיבוש הארץ, לא עסקנו בחומש עצמו, לא הרבנו לעסוק בגבורה אנושית, או בחרבות אנושיות, או בניצחונות אנושיים. עסקנו בגבורת אלוהים, עסקנו בחסד אלוהים, עסקנו בחוק האלוהי, עסקנו במצווה האלוהית, במוסר האלוהי. כלומר, הגיבור של המיתוס שלנו הוא אלוהים, וההבטחות של אלוהים בקשר לגלות ולגאולה ולחטא ולתשובה. הסיפור שלנו מתייחד בזה שהוא מקדש את הלשון, את השפה. השפה האינסופית היא מקודשת ובורית ונצחית. ומתוך קדושת השפה אנחנו יצרנו מסורת מיסטית, כי אמרנו שאלוהים ברא את העולם בכ"ב אותיות יסוד וב10 ספירות בלימה. ומספר יצירה ואילך, כל מסורת הסוד עוסקת בשפה, באינסופיות האפשרויות של לפרש את הטקסט המקראי או את הטקסט המשנאי, ובמשך 2000 שנה אנחנו יצרנו ספרות סוד, 2000 שנה מספר יצירה ואילך, כלומר בשני האלפים האחרונים לספירה, יצרנו ספרות סוד נהדרת על יסוד פרשנות לשונית. באלף הראשון לפני הספירה, ובאלף שקדם לו, יצרנו את תורת הסוד שקוראים לה תורת המרכבה, שמתארת את העולם העליון שמקביל לעולם המקדש והכהונה והמלאכים שדיברנו עליו. הפרק הראשון בתורת הסוד במיסטיקה היהודית זה תורת ההיכלות והמרכבה. ההיכלות זה ריבוי של היכל. היכל זה השם של המקדש בירושלים, היכלות 7 היכלות עליונים, מרכבה, מרכבת הקרובים בגן עדן, 7 היכלות, ובמקדש ובקודש הקודשים. כשלא היה מקדש בירושלים, מספר לנו יחזקאל על נוג המרכבה שהוא רואה, על הקרובים שהוא רואה, על חיות הקודש שהוא רואה, וכל מסורת המרכבה ממשיכה משם. מה שיחזקאל ראה, אפשר להמשיך ולתאר את שירות הקרובים, והם מתארים את שירות המלאכים, והם מתארים. יש לנו ספרות שירית עצומה בין מגילות קומראן, שמתארת את מה קורה בעולם המרכבה. שירות הברכות, צרך היחד, עולת השבת, צרך המלחמה, יש הרבה. ויש ספרות פולמוס גדולה שהמיסטיקה עוסקת בה, במגילות מדבר יהודה, הפשרים ומלחמת בני אור ובני חושך. לא ניכנס לזה, אני רק אומרת, הספרות המיסטית כוללת הרבה מאוד סוגות. זה יכול להיות שיר, זה יכול להיות פולמוס, זה יכול להיות נבואה, זה יכול להיות תיעוד, כל מיני דברים. אין רק סוג אחד של מיסטיקה, אבל כל המיסטיקה היהודית קשורה בלשון, וכל מילה בלשון המקראית זה חוטי השתי. אם יש את המילה קרוב, או יש את המילה קרובים, או יש את המילה מרכבה, עולם שלם נבנה מתוך המילים האלה.
אם יש אצל חז"ל את המילה שכינה, ומה המשותף לשכינה ולקרובים, לא ראינו את הייצוג המוחשי שלהם. זאת מילה. זו מילה שאתה כאילו יכול לפתוח אותה לאין סוף דימויים, רק דימויים. אנחנו לא מציירים ולא מפסלים. אנחנו רק מציירים בדמיוננו את השכינה, או את הקדוש ברוך הוא, או את הקרובים, או את המרכבה, או את גן עדן. הלשון היא המקפצה של היצירה היהודית, כי אין סוף אפשרויות לכל מילה שאין לה קורלטיב אובייקטיבי, או שאין לה מצג מוחשי, שאתה יכול להגיד, הנה כוס, כן? כשאני אומרת, כוס מים, אתה יודע מה זה מים ומה זה כוס, גם אם אתה לא רואה, כי ראית כוס או אחזת כוס. אבל אם אני אומרת שכינה, אתה רשאי לחשוב עליה או לפרש אותה בכל זווית שאתה רוצה, כי איש לא ראה אותה. תיארו אותה, שוררו עליה, דיברו עליה, כתבו עליה ספרים, אבל לא ראינו אותה. אתה יכול לייחס אותה בדמות אישה אלמנה, כך אומר לנו רבי אברהם הלוי ברוכם, שראה אותה מעל הכותל. אתה יכול לתאר אותה כקרובים מקודש הקודשים שיצאו בזמן החורבן. אתה יכול לתאר אותה כבת זוגו של המשיח, ככה אומרת המסורת המיסטית. נגענו בהמון דברים, לא יכולנו לחסות הכל. אני רק רוצה שנזכור שהלשון העברית, שהיא לשון הבריאה, ולשון ספרות הקודש, ולשון המצוות, ולשון סיפורי בראשית, ולשון הנבואה, מאפשרת לנו לספר אין ספור סיפורים על כל מילה ומילה שהיא לא מילה שיש לה ייצוג מוחשי. כן. כל מילה שהיא תיבת אוצרות, כלומר שהיא מופשטת, כמו אלוהים, כמו השכינה, כמו הקרובים, כמו המשכן. לא היינו שם, לא ראינו. אתה יכול לפנטז ולספר ולחלום ולשורר עד איפה שרוחך מגעת. ואולי מישהו מאיתנו יוכל לבשר משהו בהשראה אלוהית בזכות זה, שזה משהו שאני ממש לוקח. כל אחד עשוי למצוא את עצמו, שומע או רואה משהו שיש לו משמעות עמוקה לבני דורו. אבל זה לא משהו שאתה יכול להזמין מראש, זה משהו שיש אנשים שזה קורה להם. מעניין להזכיר, אם אתה הזכרת את זה, שרבי יוסף קארו, גדול בעלי ההלכה במאה ה-16, זכה לשמוע מלאך מגיד מדבר בו, וכתב ספר בשם מגיד מישרים. הוא חידש את הנבואה במאה ה-16. בעל הזוהר חידש את המיתוס המשיחי במאה ה-13. ישראל בעל שם טוב דיבר עם המשיח במאה ה-18. גם רמח"ל שמע את המלאך המגיד מדבר בו במאה ה-18. כלומר, אני לא יודע אם את יודעת, אבל דקארט, לפחות ככה הוא טוען, שהוא שמע את מלאך. ואני לא ידעתי את זה, אבל זה לא מפתיע אותי. הוא כתב דברים נפלאים שאיש לפניו לא כתב. עכשיו שוב, זה לא משנה אם אתה קורא לזה השראה. דרך אגב, המילה השראה זה inspiration, זה מהמילה spirit, מרוח אלוהים, מי שרוח אלוהים מדברת בו. ברגע שאתה שומע דבר מה שנקראים, שלדעתך ניכרים דברי אמת, וההגיונות של דקארט ניכרים דברי אמת, והוא אומר שהוא שמע את זה משמיים, אין סיבה לא להאמין לו. אותו דבר רבי יוסף קארו. רבי יוסף קארו כתב ספר נפלא בשם מגיד מישרים. והוא אומר, המלאך המגיד מדבר בי, והוא אומר, המלאך המגיד אומר, אני האם המייסרת, אני המשנה, אני השכינה, אני מושלכת באפר, עליכם לגאול אותי, לא אני אגאל אתכם. כלומר, זה, שוב, זה עולם שלם בפני עצמו. על כל מה שדיברנו, כתבתי בהרחבה, בכתב העת 2000, מספר 15, בטקסט שקוראים לו פניה השונות של החירות, עיונים במסורת המיסטית היהודית, כי החירות לפנטז, החירות לחלום, החירות לכתוב, החירות לשורר, החירות להאמין, החירות לפתוח עולמות חדשים, הייתה שמורה לבני העם היהודי, לא לבנותיו, כי זה היה תמיד מסורת של לומדים. נשים לא למדו ונשים לא לקחו חלק במעגלי היצירה האלה, אבל כל הגברים היהודים שלמדו לקרוא מגיל 3 עד גיל 13 בלשון הקודש, רבים מביניהם העמיקו בספרייה היהודית על כל סוגיה, והיה סוגים רבים, והמשיכו ויצרו את המסורת המיסטית מימי ספר יצירה ועד ימי הרב קוק, מימי שירות עולת השבת ועד השירים של אורי צבי גרינברג, שגם נכתבו בהשראה יוצאת דופן. אני חושבת שאולי אני אזכיר לסיום את יוכבד בת מרים, משוררת מיסטית שכתבה, מאחורי כל מרחק, מרחק ישני, ואופק לפני ולפנים אופקים. לפני ולפנים זה השם של קודש הקודשים. מאחורי כל מרחק, מרחק ישני, ואופק לפני ולפנים אופקים.
אני חושבת שאפשר להגיד, המרחקים הבלתי נדלים של רוח האדם, זו המתנה הגדולה של המסורת היהודית, של הכתיבה וההשראה והשירה והנבואה והמיסטיקה. וואו.